אז אנחנו, את המרתון הזה, את הקובץ הזה אתם קיבלתם, ואנחנו נתחיל מהנושא הראשון, חשבונאות לאומית, שזה בעצם הנושא שעליו כל הקורס אחרי זה עומד. אז בואו נקרא. נקרא את השאלה הראשונה. כן, אני... הוא כתוב לנו כך, אני אגדיל את זה טיפה. רואים כולם? מעולה. אז בואו נתחיל. במשק פעלו בשנה שעברה שתי פירמות וממשלה. פירמה א' מוכרת לצרכנים פרטיים, לפירמה ב' ולממשלה. פירמה ב' מוכרת לצרכנים הפרטיים. מנתוני דוח רווח והפסד של הפירמות עולים הנתונים הבאים. ויש לי כאן נתונים על המחירות, ונתונים על המלאי, ועוד נתונים. אני מראה את זה בצורה הבאה. אני מציג לכל פירמה דוח שנראה בצורה הבאה. כן? יש לנו מצד אחד ערך מוסף, ומצד שני הכנסה נובעת. פירמה א'. באופן כללי הדוח נראה כך. מחירות, שינוי במלאי, וקניות במינוס. זה בעצם הערך המוסף של פירמה. זה המחירות פלוס השינוי במלאי בניקוי הקניות. זה מראה, חבר'ה, זה מראה כמה הפירמה יצרה. הרי מה שקניתי, לא אני ייצרתי, נכון? לכן צריך להוריד את זה. ומצד שני, מצד ההכנסה הנובעת, יש לנו שכר עבודה ורווח. ואנחנו בעצם רואים, בואו נכניס את הנתונים של פירמה א', המחירות שלה היו 10,000. המלאי ירד. אז אם זה ירד, נרשום 2,000 במינוס, בסוגריים. אוקיי. וקניות לא נתון, נכון? מחירות 10,000, ירידה במלאי, קניות לא נתון. כבר נראה, רק שנייה. ותשלומי שכר 4,000. שכר 4,000. כן, פירמה א' לא קנתה, כי כתוב לנו שפירמה ב' מוכרת רק לצרכנים הפרטיים. כן? כלומר, היא לא מוכרת לפירמות. ולכן אנחנו באים ואומרים, קניות זה 0, זה 8,000, והצד הזה הוא גם 8,000. ומכאן אנחנו מוצאים שהרווח של פירמה א' הוא 4,000. אגב, המחירות והשינוי במלאי נקרא גם ערך היצור. ערך היצור. אתם לא רואים כל כך, אבל פשוט תרשמו כאן ערך היצור. מחירות והשינוי במלאי ביחד זה ערך היצור. ואנחנו רואים בעצם שהפירמה, פירמה א', יצרה במהלך השנה 8,000, וה-8,000 התחלק. חלק הלך לשכר עבודה וחלק הלך לרווח. עכשיו פירמה ב'. גם לה יש ערך מוסף, הכנסה נובעת, ומחירות, שינוי במלאי, קניות. כאן יש לי שכר עבודה ורווח. זה הצורה של ההצגה. נותנים לנו כך. פירמה ב', ערך הייצור 6,000, כלומר זה 6,000. זה ערך הייצור והוא 6,000. ערך הייצור. אומרים לנו מחירות 4,000. ומכאן אני מבין שהשינוי במלאי, כמה צריך להיות? 2,000. 2,000.
קניות מפירמה א', 3,000. קניות זה תמיד במינוס, ולכן הערך המוסף של פירמה ב' הוא 3,000. שכר עבודה 1,000. ולכן הרווח הוא 2,000, וגם כאן יש לי 3,000. מה שאנחנו מציגים, ערך מוסף, בעצם אנחנו רואים כמה הפירמה יצרה. זה ערך מוסף, זה התוצר שהפירמה יצרה. והתוצר שהפירמה יצרה מתחלק לשחקנים שיצרו את זה, שזה העובדים ובעל המפעל. ויש לנו בעצם עכשיו את התוצר העסקי, שזה התוצר של פירמה א', ועוד התוצר של פירמה ב', התוצר העסקי במשק הזה זה 11,000. עכשיו צריכים למצוא את התוצר שיצרה מי? הממשלה. והתוצר שיצרה הממשלה מוגדר איך? שכר, נכון. אנחנו רושמים כך, הערך המוסף של הממשלה, הערך המוסף של הממשלה, שווה לסך כל תשלומי השכר שהממשלה שילמה לעובדים שלה. ואנחנו הולכים כאן לנתונים ואומרים לנו כך, הממשלה הוציאה לצריכה ציבורית 2,000, כלומר, מה לרשום פה? G שווה 2,000, זה לא שכר, G שווה 2,000, נכון, G שווה 2,000, G שווה 2,000, ה-2,000 זה לא השכר, כתוב, מתוכם 1,000 קניות והיתרה לשכר, כלומר, אני מבין, שקניות זה 1,000 ושכר זה 1,000. רק זה, זה הערך המוסף של הממשלה. רק ה-1,000 הזה. זה ערך מוסף ממשלה. ואז דבר ראשון אפשר למצוא את התוצר של המשק. התוצר של המשק זה הערך המוסף של הממשלה. פלוס הערך המוסף, חבר'ה, פלוס הערך המוסף של הפירמות. בסדר? ואז אני יכול מכאן לחשב את התוצר. ואנחנו באים ואומרים, ערך מוסף של הממשלה, פלוס הערך המוסף של הפירמות, זה התוצר. בואו נרשום את זה כנוסחה. Y שווה, Y זה תוצר, שווה לערך מוסף ממשלה, פלוס ערך מוסף פירמות, וזה שווה כאן 1,000 פלוס 8,000, שזה פירמה א', פלוס 3,000, שזה פירמה ב'. קיבלנו Y שווה 12,000. זה התוצר. בסדר? אומרים לנו כאן עוד נתון, כמו כן הממשלה גבתה מס הכנסה בסכום כולל של 1,500 וחילקה תשלומי העברה בסכום כולל של 500 ש"ח. את זה אני ארשום כאן. מס הכנסה 1,500, תשלומי העברה שווה 500, והמיסים נטו יוצאים 1,000. המיסים נטו זה 1,500, פחות 500 זה 1,000. בסדר? אז זה גם נתון חשוב, כן? מיסים נטו זה מיסים פחות תשלומי העברה. ואז בואו נראה מה הם שואלים. יש כאן על זה שתי שאלות. שאלה הראשונה היא, מה התוצר הלאומי? אז התוצר הלאומי מצאנו הוא 12,000. שאלה שנייה ששואלים, מהי הצריכה הפרטית ומהי ההשקעה במשק? אז בואו נמשיך כאן. אני את זה מוחק, בסדר? את הצד הזה אני מוחק. אמרנו ש-G שווה 2,000. ואני, בשביל לראות ההשקעה ואת הצריכה הפרטית, אני אעזר בדוח מקורות ושימושים.
דוח מקורות ושימושים, אני צריך לראות אם מדובר על משק סגור, מדובר על משק סגור, ואז אני בונה דוח מקורות ושימושים של משק סגור. דוח מקורות ושימושים. מצד אחד יש מקורות, שימושים, תוצר, צריכה פרטית, צריכה ציבורית והשקעה. אז התוצר מצאנו שהוא 12,000. הצריכה הציבורית מצאנו שהיא 2,000. עכשיו, הכי קל כאן למצוא את ההשקעה. כי במשק סגור, ההשקעה שווה למה? לחיסכון. נכון? ההשקעה שווה לחיסכון וגם שווה לשינוי במלאי. השקעה שווה לשינוי במלאי. ואני רואה כאן מהדוחות שרשומים עוד על הלוח, שהמלאי פה השתנה ב-2,000, פה השתנה במינוס 2,000, ולכן המלאי בעצם, השינוי במלאי הוא 0. ולכן ההשקעה כאן היא 0. הצד הזה הוא 12. השינוי במלאי, 2,000 ומינוס 2,000. כאן יש ירידה במלאי. כתוב 2,000, כן. 2,000. אז השינוי במלאי הוא 0, ולכן אם זה 12,000, גם הצד השני צריך להיות 12,000, וזה יוצא 10,000. בסדר? ובואו נסתכל על התשובות כאן. כן, כתוב כאן, התשובה הנכונה באמת זה הצריכה הפרטית היא 10,000, וההשקעה במשק שווה 0. חבר'ה, שימו לב שוב, השיטה לפתור תרגיל מהסוג הזה, יש כאן נתונים על הערך המוסף. נתונים על הערך המוסף, כלומר נתונים על המחירות, על השינוי במלאי ועל הקניות. תמיד כשיש נתונים על הערך המוסף, אתם עושים את הטבלה הזאת, שאני עכשיו לא יכול להסביר אותה יותר מדי, אבל יש טבלה שלמדתם. מצד אחד ערך מוסף, מצד שני הכנסה נובעת. אתם מוצאים את הערך המוסף של כל פירמה. אתם מוצאים את הערך המוסף של הממשלה, ואז יש לכם את התוצר. ואחרי זה אתם מוצאים את כל הנתונים בדוח מקורות ושימושים. כן, שאלה במבחן, ואנחנו נמשיך לשאלה 2. יש לי כאן נתונים, ההכנסה הפנויה נתונה 1,700. החיסכון האישי נתון. ההשקעה במשק נתון, עודף היבוא והתוצר הלאומי. אני צריך למצוא כל מיני נתונים. ובנתונים מהסוג הזה, אני ישר הולך ומנסה לבנות את דוח מקורות ושימושים. כאן אין לי נתונים על הערך המוסף, ואני ישר רץ לדוח מקורות ושימושים. אז בואו נציג דוח מקורות ושימושים. לפחות את מה שיש. דוח מקורות ושימושים, ומדובר על משק פתוח הפעם. ובמשק פתוח, יש כאן עודף יבוא, בצד הזה, זה המקורות, זה השימושים, ובואו נראה מה יש. נציב קודם כל את מה שיש. אז נותנים לנו שהתוצר הלאומי הוא 2,000. נותנים לנו שעודף היבוא הוא 50. אומרים שההשקעה במשק היא 350. אומרים שהחיסכון האישי, איך מסמנים חיסכון אישי? SP, הוא לא בדוח הזה, אני רושם כאן, SP שווה 400, ואומרים שההכנסה הפנויה היא 1,700. אוקיי? עכשיו תסתכלו, כן? כן, אני יכול למצוא מכאן את המיסים דבר ראשון, נכון? המיסים, YD, זה Y פחות T. את YD יש לי, זה 1,700. את Y גם נתנו לנו, ולכן המיסים יוצאים 400. זה נתון אחד שאני יכול למצוא. 300. 300, סליחה. המיסים 300.
בסדר? נתון נוסף שאנחנו יכולים לעשות זה את C. אנחנו יודעים ש-SP זה YD מינוס C. SP נתון, YD נתון, אז אפשר למצוא את C. SP זה 400, YD זה 1700, אז מכאן יוצא ש-C שווה 1300. C שווה 1300. הצד הזה זה 2050. הצד הזה זה 2050, ולכן G שווה 400. בסדר? שוב, יש כאן משחק עם הגדרות. יש כאן נוסחאות שלמדתם, שאתם צריכים להכיר אותן. כל נוסחה כאן צריך להכיר, אי אפשר אחרת לפתור. מי שלא יודע למשל שאת ההגדרה הזאת, שאומרת שהחיסכון זה הכנסה פנויה פחות צריכה, הוא נתקע, הוא לא יכול לפתור את השאלה. ואז מכאן אנחנו בעצם הכנו דוח מקורות ושימושים, ובוא נקרא את התשובות. אז הטענות הן כאלה, הצריכה הציבורית שווה 400, אז אנחנו רואים שהצריכה הציבורית שווה 400, זה נכון. הצריכה הפרטית שווה 1,300, אנחנו רואים שהצריכה הפרטית שווה 1,300, גם זה נכון. והחיסכון הציבורי שווה מינוס 100, אז אנחנו זוכרים ש-SG זה T פחות G, T יש 300, G יש, וקיבלנו ש-SG שווה מינוס 100. בסדר? אז גם זה נכון, כלומר כל הטענות נכונות. בסדר, חבר'ה? כן. עודף יצוא זה EX פחות IM, זה להעביר את זה הצידה. מצד אחד יש מקורות, שזה Y ו-IM, יבוא. מצד שני יש שימושים, שזה C, G, I ו-EX. נכון? זה שוויון. מה שכתוב כאן זה Y ועוד IM, שווה C ועוד G ועוד I ועוד EX. זה מה שרשום פה. עכשיו, אתה יכול להעביר את הייצוא לכאן, ואז יהיה לך עודף יבוא. אתה מעביר את הייצוא לכאן, ואז אתה מקבל IM מינוס EX, יבוא פחות ייצוא, שאנחנו נקרא לזה עודף יבוא. בדרך כלל, כשנותנים לך בשאלה שיש עודף יבוא, אז עדיף לך להציג את זה, יותר נוח לך לראות את זה כך. אבל אם היו אומרים לך שיש עודף ייצוא, כאן הרי רשום EX וכאן רשום IM, תעביר את ה-IM לכאן. הרי כאן יש זהות, זה שוויון. הדוח הזה זה זהות, זה ועוד זה שווה לכל אלה. מותר לך להעביר אגף, ואז תקבל EX מינוס IM, ש-EX מינוס IM זה ייצוא פחות יבוא, כלומר עודף ייצוא. בסדר עד כאן? נתנו לנו כך, סך הערכים המוספים של הפירמות במשק נתון, התוצר הלאומי נתון, מכאן מיד אפשר למצוא את הערך המוסף של הממשלה. שוב, אני מזכיר לכם נוסחה שאומרת כך, תוצר לאומי שווה לסך הערכים המוספים של הפירמות, פלוס הערך המוסף של הממשלה. אז אמרו לנו שהתוצר הלאומי הוא 5,000, והערכים המוספים של הפירמות, הערכים המוספים של הפירמות זה 4,000. אז מכאן אנחנו יודעים שהערך המוסף של הממשלה, שהערך המוסף של הממשלה, אני מזכיר לכם, זה השכר שהיא משלמת, הוא 1,000. הלאה. אומרים לנו גם שההכנסה הפנויה היא 4,500. בואו נרשום לנו. YD שווה 4,500. ואומרים לנו תשלומי העברה 200. תשלומי העברה.
200, וסך הקניות של הממשלה זה 1,000. סך הקניות ממשלה שווה 1,000. עכשיו את זה ואת זה אני מסמן לי, כי זה בעצם ההוצאה הממשלתית, G. ההוצאה הממשלתית G, כמו שאמרנו מקודם, הוצאה ממשלתית, צריכה ציבורית, G, מורכבת תמיד משני רכיבים, מקניות ומשכר. כאשר השכר זה הערך המוסף. ונתנו לנו שהשכר זה 1,000, והקניות, סך הקניות של הממשלה זה 1,000, ולכן קיבלנו ש-G זה 2,000. אז יש לנו גם G שווה 2,000. את G יש לנו, את YD יש לנו, ואת Y יש לנו. Y זה 5,000, זה גם חשוב. ובואו נראה מה הם שאלו. הטענה הראשונה אומרת, הערך המוסף של הממשלה שווה 1,000. זה נכון, מצאנו שהערך המוסף של הממשלה זה 1,000. 1,000 ועוד 4,000 זה 5,000. זה היה, אז מצאנו את זה. ב', סך המיסים ברוטו שווים ל-700. תכף נבדוק. ג', הצריכה הציבורית שווה ל-2,000. מצאנו שהצריכה הציבורית זה שני אלה, G שווה 2,000. נותר לנו למצוא מהם המיסים ברוטו. אז כמו שאתם יודעים, מה? אפשר גם, כן, אבל... נכון, אבל לפני כן, חבר'ה, מיסים נטו, זה מיסים ברוטו פחות תשלומי העברה. עכשיו, כמו שאמר כאן החבר, את המיסים נטו יש לנו. המיסים נטו זה הפער בין זה לזה. וכמו שאתם רואים, זה 500. ולמה? כשוב, אתם רואים, זה כאן בקיאות בנוסחאות. אני חייב לשלוט בנוסחאות. YD זה Y פחות T. ולכן אם YD זה 4,500 ו-Y זה 5,000, אז T יוצא 500. נכון, חבר'ה? T יוצא 500. מכאן אנחנו יכולים למצוא ש-T שווה 500, כאשר T זה מיסים נטו. T זה מיסים נטו. והמיסים נטו זה מיסים ברוטו, פחות תשלומי העברה. אז את המיסים נטו יש לנו, את המיסים ברוטו אנחנו צריכים למצוא, ואת תשלומי העברה כבר רשמנו, זה בחלק מהנתונים, הם 200. מכאן יוצא שהמיסים ברוטו הם 700. כלומר, גם כאן כל הטענות נכונות. בסדר? מובן? שאלה הבאה אומרת כך, בדיון כלכלי שנערך במשק פתוח נשמעו 3 טענות, ובואו נעבור על הטענות. בואו נסתכל על הטענות כאן וכאן. טענה ראשונה אומרת כך, אם החיסכון של המשק גדול מההשקעה במשק, אז הייצוא גדול מהיבוא. עכשיו תראו, כאן אני צריך לשחק עם המשוואה. יש דוח איוויון. דוח איוויון שמצד אחד יש חיסכון, מצד אחד יש השקעה. החיסכון מורכב מ-S, אמנם מ-SP ו-SG, אבל אני קרא לזה S כאן, ומעודף היבוא. וההשקעה זה הצד הזה. ומה שכאן כתוב בעצם זה זהות. I שווה S ועוד IM מינוס EX, ועוד עודף היבוא. עכשיו, הם אומרים לנו כאן,
שהחיסכון גדול מההשקעה. כלומר, החיסכון גדול מההשקעה. כן? אז הייצוא גדול מהיבוא. אני יכול להעביר כך, לרשום S מינוס I, אני מעביר את I לכאן, שווה ל-EX מינוס IM. שוב, את I העברתי, ואת זה גם העברתי. רואים כולם? אמרו ש-S גדול מ-I. כלומר, הביטוי הזה מהו? חיובי. מכאן יוצא שגם הביטוי הזה חייב להיות חיובי. כלומר, אם S גדול מ-I, גם הייצוא חייב להיות גדול מהיבוא. אם החיסכון גדול מההשקעה, אז הייצוא גדול מהיבוא. כל השאלות האלה, אלו שאלות פשוט של זהות, של להציג זהות, להציג משוואה אם תרצו, ולשחק עם האגפים, להעביר וזה. זה הכל, זה שאלות מאוד פשוטות. מה? אפשר להציב, אני לא אוהב את זה כל כך, כן? אפשר להציב, כן, אפשר. אבל תראו, מה יותר פשוט? כתבתי את המשוואה הזאת. אמרו לי ש-S גדול מ-I. אז העברתי את זה לכאן ואת זה לכאן. אם S גדול מ-I זה חיובי, אז גם זה חייב להיות חיובי. זה יותר נוח כך לדעתי. בסדר? אבל שוב, כל עוד זה שאלה אמריקאית, אז את יכולה להציב, העיקר שתמיד את התשובה. ולכן טענה א' נכונה. הלאה, בואו נמשיך. אני מסביר כך, אתה יכול גם לראות את זה מכאן, אני מסכים איתך. אתה יכול לראות, אני מסכים בהחלט שאפשר להסביר את זה גם באופן הבא. אני יודע שאם זה גדול מזה, אז זה בעצם שלילי, נכון? אם זה גדול מזה, זה שלילי. כלומר, הייצוא גדול מהיבוא, אין בעיה. זה גם דרך להסתכל על זה. איך שאתם רוצים, איך שנוח, העיקר שטענו נכון. שאלה הבאה, אם סכום הצריכה הציבורית והצריכה הפרטית גדול מהתוצר, אז עודף היבוא, יבוא פחות יצוא, קטן מההשקעה. זה נתונים על דוח מקורות ושימושים, נכון? אז בואו נציג את דוח מקורות ושימושים. דוח מקורות ושימושים אומר כך, C ועוד G ועוד I ועוד EX שווה ל-Y ועוד IM. זה הדוח. הם אומרים לי, אם הצריכה הציבורית והצריכה הפרטית, כלומר שני אלו, גדולים מהתוצר, בוא נעביר אגפים, לי יותר נוח להעביר אגפים. אני רושם כך, את זה אני אעביר אגף, C ועוד G מינוס Y, שווה ל-IM ועוד EX מינוס, נכון, IM מינוס EX מינוס I. מסכימים? העברתי אגפים, זה מה שעשיתי. EX העברתי אותו ואת I העברתי, לכן יש כאן מינוס. הם אומרים לי כך, שהצריכה הפרטית ועוד הצריכה הציבורית, הסכום שלהם גדול מהתוצר. כלומר, הצד הזה חיובי, נכון? זה אומר שגם הצד הזה חייב להיות חיובי. בשביל שהצד הזה חיובי, מי צריך להיות יותר גדול? עודף היבוא או ההשקעה? עודף היבוא צריך להיות גדול מההשקעה. וכאן הם אמרו הפוך, אז עודף היבוא קטן מההשקעה, לא נכון. כן, אם זה חיובי, גם זה חייב להיות חיובי. ולכן, חבר'ה, כולם איתי? מאוד פשוט, זה רק לשחק עם אגפים וכך להמשיך. וזאת שאלה ממבחן, שיכולה להופיע במבחן, היא מאוד פשוטה. כל מה שצריך לדעת כאן זה דוח מקורות ושימושים ודוח היוויון, שאתם יודעים את זה, כי אוי ואבוי מי שמגיע למבחן ולא מכיר את הדוח הזה. ושאלה אחרונה או טענה ג', אם החיסכון של המשק שלילי, אז לא ייתכן שההשקעה במשק תהיה חיובית. נכון, בוא נראה את זה בצורה מסודרת. הדוח של היווי הון אומר S ועוד IM מינוס EX שווה I. C
שימו לב, זה שלילי. נכון? אבל יכול להיות שזה חיובי יותר גדול. שזה חיובי יותר גדול. ואז מה יקרה להשקעה? תהיה חיובית, ולכן אם החיסכון של המשק שלי, ייתכן שההשקעה תהיה חיובית. במידה ועודף היבוא חיובי, והחיוב יותר גדול מ-S, אז ה-I יהיה חיובי. זה מובן? יופי, בואו נמשיך לשאלה הבאה. אומרים לנו כך, אנחנו עוברים נושא, הנושא השני שלכם בקורס זה פונקציית הצריכה הפרטית. ואנחנו בשאלה הראשונה בפונקציית הצריכה הפרטית. אומרים לנו, הניחו כפונקציית הצריכה הפרטית של משפחת ישראלי היא, בוא נעתיק אותה. פונקציית הצריכה הפרטית של משפחת ישראל היא C שווה C0 ועוד MPC YD. עכשיו, תסתכלו בבקשה. הפונקציה הזאת, כמו שאתם יודעים, זה פונקציה מול YD, והיא ליניארית. כי אם היא מוצגת בצורה הזאת, אז היא ליניארית. השיפוע שלה זה MPC, והנקודת חיתוך שלה זה C0. זאת הפונקציה. לדוגמה, נגיד C שווה 200 ועוד 0.6 YD, אז זה 200 והשיפוע הוא 0.6. אומרים לנו, כאשר C זה הצריכה הפרטית, YD זה ההכנסה הפנויה, MPC ו-C0 הם קבועים, כמו כאן, קבועים, ו-C0 חיובי, ו-MPC, הנטייה השולית לצרוך היא בין 0 ל-1. זה בעצם לא חדש לכם, זה ההנחות הבסיסיות של הקורס. ההנחה הבסיסית של הקורס, פונקציה ליניארית או פוחתת. אבל בליניארית מציגים אותה כך, C0 תמיד חיובי, והנטייה השולית לצרוך, שזה השיפוע, תמיד בין 0 ל-1, נכון? זה למדתם, זה הנחה את הקורס. C0 חיובי ו-MPC הוא בין 0 ל-1. זה לא חדש לך. ואז יש טענות. אז בוא נלך ונקרא את הטענות ונעשה את זה מסודר. א', הנטייה השולית לחסוך גדלה ככל שההכנסה הפנויה קטנה. שוב, חבר'ה, תראו, מדובר כאן על פונקציה ליניארית. אני מקווה שאתם זוכרים את הנושא הזה, זה נושא שהוא קצת... הנטייה השולית לחסוך זה 1 פחות MPC. חבר'ה, מי יכול להגיד לי מה זה נטייה שולית לצרוך במילים, לא להגיד לי שיפוע? מה המשמעות של נטייה שולית לצרוך? לא, לא, טובים, טובים, הנה הוא אומר יפה, מה? לא, נטייה שולית לצרוך, לצרוך. נכון. נכון, לא, לא, הוא צודק. לא, לא, נטייה השולית לצרוך מראה לי, נו, מראה לי בכמה אני מגדיל את הצריכה שלי כשמוסיפים לי שקל להכנסה הפנויה. אם רשום 0.6, נגיד ש-C שווה 200 ועוד 0.6 YD, אז ה-0.6 מראה את הדבר הבא. הוא לא מראה כמה אני צורך. הוא מראה כמה יהיה לי השינוי כשיוסיפו לי שקל. אם יוסיפו לי שקל, הצריכה שלי תעלה ב-60 אגורות, נכון? ולכן, מה יקרה לחיסכון שלי? בכמה הוא ישתנה החיסכון שלי? ב-40 אגורות. ולכן אפשר לרשום את הדבר הזה. מובן?
עכשיו, אם זה קבוע, ונתון בשאלה שזה קבוע, אז גם זה קבוע. נכון? עכשיו, הם נתנו, סליחה, זה נתון שהוא קבוע, אז גם זה קבוע. אם זה 0.6, זה 0.4. ולכן המשפט הזה לא נכון. הנטייה השלילית לחסוך גדלה ככל שההכנסה הפנויה קטנה, זה לא נכון. אתם רושמים ליד המשפט, לא נכון. הנטייה השלילית לחסוך היא קבועה. הנטייה השולית לצרוך היא קבועה. אם הנטייה השולית לצרוך קבועה, אז חייב שגם הנטייה השולית לחסוך תהיה קבועה. זה הכל. והם אומרים כאן בשאלה, הנטייה השולית לחסוך גדלה כאשר ההכנסה הפנויה משתנה. זה לא נכון. הנטייה השולית לחסוך היא קבועה. לדוגמה, אם זה פונקציית הצריכה, תגידו לי בבקשה, מה תהיה פונקציית החיסכון? אני אומר שוב, נניח שפונקציית הצריכה הפרטית זה 200 ועוד 0.6YD. יוצא שפונקציית החיסכון האישי היא מינוס 200 פלוס 0.4YD. זוכרים את ההעברה הזאת? ולכן אנחנו רואים שאם הנטייה השולית לצרוך היא קבועה, גם הנטייה השולית לחסוך קבועה ושווה לאחד פחות. MPS שווה תמיד. לא שמעתי? נכון. ודאי שלא נכון. כשההכנסה הפנויה משתנה, זה משתנה? לא. לא. הקו, איך הקו נראה? אם הייתי מבקש לצייר את הקו הזה, אז היית מצייר, זה YD, זה SP, מתחיל ממינוס 200, ועולה בשיפוע של 0.4. מסכים? ולכן לא משנה מה YD, אתה קבוע על 0.4. מתי הנטייה השולית לחסוך לא קבועה? מתי? כאשר הנטייה השולית לצרוך לא קבועה. יש מקרים שלמדתם, שבהם אומרים לכם במפורש בשאלה, שהנטייה השולית לצרוך הולכת ופוחתת. ואז איך הפונקציה צריכה נראית? נכון, פונקציה צריכה הפרטית במצב כזה נראית כך. זה YD, זה C, והשיפוע שזה הנטייה השולית לצרוך הולך ופוחת. בהתחלה הוא גדול, עכשיו הוא קטן והוא קטן. באופן רציף זה ייראה כמו שסימנתם, כך. זה C וזה YD. מה המשמעות? הצריכה עולה. אבל מה קורה לנטייה השולית לצרוך? הולכת ופוחתת. למשל, כאן זה 0.9, כאן זה 0.8, כאן זה 0.6. המשמעות, כשמוסיפים לי כאן כסף, אני מגדיל את הצריכה על כל שקל ב-0.9. וכאן מוסיפים לי שקל, אני אגדיל את הצריכה ב-MPC, שזה 0.8. ב-80 אגור. וכך הלאה. ואז, במקרה כזה, איך תראה פונקציית החיסכון? היא תראה בצורה כזאת. השיפועים ילכו ויגדלו, נכון? אם כאן השיפועים הולכים וקטנים, כאן השיפועים הולכים וגדלים. ולמה? כי יש כלל שאומר את הדבר הבא. MPS שווה 1 פחות MPC. עכשיו שוב, למה הכלל הזה תמיד? כי אמרנו, נטייה שולית לצרוך זה לא צריכה. זה שואל, אם הוסיפו לי שקל, בכמה אני מגדיל את הצריכה? זה הנטייה השולית לצרוך. ולכן, אם אתה אומר לי שכשמוסיפים לך שקל, אתה תמיד מגדיל את הצריכה ב-80 אגורות, זה יהיה תמיד, מה? 20 אגורות. מובן? אם זה היה משתנה, גם זה היה משתנה. אבל זה לא משתנה, ולכן גם זה. זה קבוע, לכן גם זה קבוע. זה קו ישר, ולכן גם זה קו ישר, ולא קו כזה. מובן לכולם? אז טענה א' לא נכונה. טענה ב' אומרת כך, הנטייה הממוצעת לצרוך קבועה בכל רמה של הכנסה פנויה. תראו, לא מדברים איתכם על נטייה שולית, מדברים איתכם על נטייה ממוצעת לצרוך. אז בואו תגידו לי, מה זה נטייה ממוצעת לצרוך? נכון, יפה מאוד, בואו נרשום את זה בצורה מסודרת. אני אפתח לכם, מכיוון שאני רואה שאתם לא שולטים כל כך בפונקציית הצריכה הפרטית, אני אעשה על זה חזרה קצרה.
תראו, יש לנו קודם כל פונקציה צריכה ליניארית. והפונקציה צריכה ליניארית נראית כך. פה יש YD, פה C, ועם שיפוע ישר, קבוע. לדוגמה, אם הייתי רושם לכם C שווה 200 ועוד 0.6 YD, אז זה 200 וזה 0.6, נכון? עכשיו, נטייה ממוצעת לצרוך זה ההגדרה APC, זה C חלקי YD. כלומר, אם לדוגמה אני אומר לכם ש-C שלי הוא 8,000 ו-YD שלי הוא 10,000, אז מה APC שלי? 8,000 חלקי 10,000, כלומר ה-APC שלי זה 0.8, נכון? בעצם זה מראה בכמה, מה אני צורך, כמה אחוזים אני צורך, זה מה שזה מראה. אני במצב הזה צורך 80% מההכנסה שלי, נכון? C חלקי YD, ממוצע. אני בממוצע על כל שקל צורך 80 אגורות, בממוצע. מה הנטייה השולית, מה הנטייה השולית לצרוך שלי כאן? מה הנטייה השולית לצרוך שלי כאן? בדוגמה הזאת, מי יכול להגיד? אף אחד לא יודע? מה, במצב הזה, מה הנטייה השולית לצרוך, בדוגמה הזאת כאן? אתם לא יכולים לענות, כי לא, מה פתאום? שוב, נטייה שולית לצרוך זה שינוי. בשביל להגיד לי מה הנטייה השולית לצרוך, אני צריך לתת לכם נתון נוסף. לא, זה לא קשור, נטייה שולית לצרוך זה גודל אוטונומי. לא, לא, שוב, שוב, לא, לא, שוב. לא נתתי לך C0. נתתי לך את הנתונים האלו. אתה לא יכול מהנתונים האלו לדעת הנטייה השולית לצרוך. כי הנטייה השולית לצרוך מראה שינוי. היא באה ואומרת, אם יוסיפו לי שקל, בכמה אני אשנה את הצריכה? ולכן אם נתתי לכם רק נקודה, אתם לא יודעים. אני הייתי צריך להגיד לכם מה היה לפני. למשל, אם הייתי אומר לכם ב-YD לפני, נגיד הייתי אומר לכם שה-YD, כשהוא היה 9,000, אז C היה 7,200. אז הייתם יודעים. הייתם אומרים, כשהוסיפו לי 1,000 להכנסה, הגדלתי את הצריכה ב-800, אז על שקל בכמה הגדלתי? אם על 1,000 שקלים הגדלתי את הצריכה ב-800, אז על שקל כמה אני מגדיל? 80 אגורות, נכון? אתם איתי, מובן? אבל אם לא נתתי לכם נתון נוסף כזה, אז אני לא יכול לשאול אתכם מה ה-MPC, כשוב, כמו שאמרנו מקודם, MPC שואל את השאלה הבאה, מה יקרה לצריכה שלי אם יוסיפו לי שקל, או אם יוסיפו לי 100 שקל? זה מראה את השינוי בצריכה כתוצאה מהוספה של שקל, או כתוצאה מהוספה של 100 שקל. מובן? ולכן אם נתתי לכם רק את הנתון הזה, אתם לא יכולים לדעת מה ה-MPC. בסדר עד כאן? ואז אני בא ואומר כך, אני חוזר לנוסחה של APC. קודם כל, זה ההגדרה של APC. והנוסחה של APC נראית כך. אני יכול לבוא ולרשום כך. מכיוון ש-APC זה C חלקי YD, אני יכול להציג את C כפונקציה. פלוס MPC YD חלקי YD. ואז זה מצטמצם. C0 חלקי YD ועוד MPC YD חלקי YD. ה-YD נופל, ה-YD הזה והזה נופל, ואני מקבל ש-APC, APC, שווה C0 חלקי YD ועוד MPC. זה פונקציית APC. פונקציית
A, B, C. מובן או לא? לדוגמה, אם אני אומר לכם שזאת C, אז A, B, C שלכם יהיה C, 0, 200, חלקי Y, D, פלוס 0, 6. יהיה לכם את Y, D, תוכלו למצוא את A, B, C. חייבים את ה-Y, D. מובן או לא? מה אנחנו רואים מהפונקציה הזאת? שכש-Y, D עולה, מה קורה ל-A, B, C? יורד. זה כלל שצריך לזכור. ואפשר לזכור אותו אם זוכרים את הנוסחה. יש קשר הפוך בין YD ל-APC. ואז הטענה לא נכונה. כמה הטענה אומרת? הטענה אומרת הנטייה הממוצעת לצרוך קבועה בכל רמה של הכנסה פנויה. לא נכון, הנטייה הממוצעת לצרוך לא קבועה. כשההכנסה הפנויה משתנה, ה-APC משתנה. כשזה יעלה זה ירד ולהפך. סגור העניין? מעולה, בוא נמשיך. אנחנו רואים מכאן, כשההכנסה הפנויה עולה, את רואה מה קורה ל-APC? יורד, ולהפך. ובוא נסתכל על טענה ג'. טענה ג' אומרת, אם הנטייה הממוצעת לחסוך שלילית, אז הנטייה הממוצעת לצרוך גדולה מאחד. וזה נכון. עכשיו, בשביל להבין שזה נכון, אני צריך להבין את הדבר הבא. תראו, APC זה נטייה ממוצעת לצרוך, והיא שווה ל-C חלקי YD. ו-APS זה נטייה ממוצעת לחסוך, והיא שווה ל-SP חלקי YD. דוגמה, כדי שזה יהיה ברור. אם אני אומר לכם ש-YD הוא L 10,000 ו-C הוא 8,000, אז APC זה 8,000 חלקי 10,000, זה 0.8. מה SP בדוגמה כאן? SP, לא SP. זה YD פחות C, נכון? SP, חיסכון. SP, בדוגמה שלנו זה 2,000. כי אם ההכנסה שלי היא 10,000, ואני צורך 8,000, המשמעות היא שאני חוסך 2,000. ולכן ה-APS זה SP חלקי YD, שבדוגמה שלנו זה 2,000. חלקי 10,000 זה 0.2. רואים? שניהם למטה תמיד שווים לאחד. זה לא מקרי. זה חייב להיות כך. כי הרי זה מראה לי כמה אחוזים אני צורך, וזה מראה לי כמה אחוזים אני חוסך. אם אני צורך 80 אחוז, זה אומר שאני חוסך 20 אחוז. כל זה, אני אומר, כי את הזהות הזאת, אתם גם חייבים להכיר. והוראיתם את זה בכיתה. גם יש MPC ועוד MPS שווה 1, זה היה טענה קודמת, וגם יש את הזהות הזאת. מובן עד כאן לכולם? ולכן אם 1 שלילי, השני חייב להיות גדול מ-1, בשביל שיהיה 1, בשביל שהשוויון יהיה 1, נכון? אם 1 שלילי, השני חייב להיות גדול מאחד, וזה מה שהטענה אומרת. הטענה אומרת, אם הנטייה הממוצעת לחסוך שלילית, אז הנטייה הממוצעת לצרוך גדולה מאחד. זה נכון? אם זה שלילי, חייב להיות גדול מאחד. עד כאן מובן?
יופי, בואו נמשיך. שאלה הבאה. למשפחת ישראלי, בואו נמחק את הלוח ונתקדם. למשפחת ישראלי פונקציה תצרוכת בעלת נטייה שולית לצרוך קבועה. בנוסף נתון, שוב, נטייה שולית לצרוך קבועה, מדובר על קו ישר, על עקומת ביקוש, עקומת צריכה פרטית ליניארית. בנוסף נתון, כי ברמת הכנסה פנויה של 1,000, הצריכה הפרטית שווה ל-550. בואו נסמן את זה. זה YD, זה C. נטייה השולית לצרוך קבועה, זה אומר שיש לי פונקציה ליניארית. אומרים לי שכאשר ההכנסה הפנויה היא 1,000, הצריכה הפרטית 505. אני יכול לסמן כאן 1,000, וכאן 505. זה C, זה YD. כעת ההכנסה הפנויה של המשפחה עלתה ל-2,000, וידוע כי הצריכה הפרטית של משפחת ישראל היא גדלה ל-1,050. בואו נסמן את הנקודה הנוספת. פה זה 2,000, וכאן זה 1,050. יש לי בעצם קו ישר, עם שתי נקודות, נכון? אני יכול למצוא את השיפוע, כמו באלגברה. מי שלא זוכר, אני ארשום לו רגע. באלגברה, X ו-Y, וכשיש לכם קו ישר, אז אתם יודעים שהשיפוע זה השינוי ב-Y חלקי השינוי ב-X. השינוי האנכי חלקי השינוי האופקי. וגם כאן אני בא ומחשב, זה 1,050 פחות 550 זה 500. זה 1,000. נכון, ולכן ה-MPC בדוגמה שלנו זה 500 חלקי 1,000, זה 0.5. MPC זה השיפוע, ודאי. MPC זה הנטייה השולית לצרוך, והיא מיוצגת על ידי השיפוע. שימו לב, היא מראה לנו שכשאני מתקדם כאן בשקל, בכמה הצריכה גדלה? בחצי שקל, ב-50 אגורות. כל פעם שאני קופץ כאן שקל, כאן אני עולה בחצי שקל. מובן או לא? ולכן התשובה כאן שהנטייה השולית לצרוך של משפחת ישראל היא 0.5. אוקיי, אני יכול להמשיך? שאלה הבאה, אומרים לנו כך, הניחו כי במשק שתי משפחות, משפחת כהן ומשפחת לוי. הנטייה השולית לצרוך של משפחת כהן קבועה ושווה ל-0.5, ואילו הנטייה השולית לצרוך של משפחת לוי פוחתת עם עליית ההכנסה הפנויה. כמו כן נתון, כי במצב המוצא, הנטייה השולית של משפחת לוי גם 0.5. בואו נציג את זה בצורה מסודרת. יש לנו משפחת כהן, שלמשפחת כהן
פונקציה הצריכה הפרטית היא לינארית. זה משפחת כהן. ונתון שהנטייה השולית לצרוך שלה שווה 0.5. MPC שווה 0.5 לאורך כל הדרך. היא כתוב, הנטייה השולית לצרוך קבועה. קו ישר, נכון? משפחת לוי... אני לא זוכר, לא יודע מה היה לכם בבוחן. משפחת לוי, זה C וזה YD, ואצלה הנטייה השולית לצרוך פוחתת. מה זה אומר? שככל שההכנסה שלי עולה, כך מה? לא מבזבזים פחות, ממש לא. הנטייה שלי צריכה פוחתת. כלומר, קצב השינוי בצריכה הפרטית הולך וקטן. זה משהו אחר לגמרי. את רואה שגם כאן, כשההכנסה שלי עולה, אני מבזבז יותר, כי הצריכה עולה. לא הגיוני שאני יותר עשיר ואני יקטין את הצריכה הפרטית שלי. זה לא הגיוני הרי. אבל מה שזה אומר, זה אומר שפרט עשיר, כשמוסיפים לו שקל, הוא לא יגדיל את הצריכה בהרבה, כי הוא כבר ברמת צריכה גבוהה. לעומת זאת, פרט עני שיוסיפו לו שקל, נגיד בן אדם עם 3,000 שקל, כשמוסיפים לו 1,000 שקל להכנסה, את רוב ה-1,000 שקל הוא ייקח לצריכה פרטית. נכון? נגיד, בן אדם עם 3,000 שקל, שיוסיפו לו 1,000 שקל, הוא יגדיל את הצריכה הפרטית בכמעט כל ה-1,000 שקלים, ב-900 שקלים. אז מה ה-MPC שלו? אם מוסיפו לו 1,000 והוא הגדיל ב-900, מה ה-MPC שלו? 900, 0.9, נכון? השינוי בצריכה זה 900. אתם איתי או לא, חבר'ה? מוסיפים, לא, אתם לא עונים לי. אם מוסיפים לפרט אני 1,000 שקלים והוא מגדיל ב-900, זה אומר שה-MPC שלו, השינוי ב-C, 900, חלקי 1,000 זה 0.9. לעומת זאת, בן אדם שמרוויח 100,000 שקל, כשמוסיפים לו 1,000 שקלים, הוא כמעט לא משנה את הצריכה שלו. הוא מרוויח 100,000 שקל, הצריכה שלו מאוד מאוד גבוהה כבר, וכשמוסיפים לו 1,000 שקלים, הוא בכלל לא צריך להגדיל את הצריכה. אז הוא מגדיל את הצריכה רק ב-100 שקלים. ולכן, מה ה-MPC שלו? 100 חלקי 1,000, 0.1. ומה שזה אומר, שהקצב של השינוי בצריכה הולך וקטן. וזה השיפוע בעצם. השיפוע הולך וקטן. זה בדרך כלל מה שקורה במציאות. מה שקורה בדרך כלל בקורס שלכם זה זה. כל הקורס, חוץ מהפרק הזה, ה-MPC קבוע. למה? זה נוח למשוואות. זה נוח לאלגברה. בסדר? ולכן, כל הקורס MPC קבוע, חוץ מהשאלות שבהם אומרים לכם במפורש שהנטייה השולית לצרוך פוחתת. וכאן אומרים שלמשפחת לוי, כן, זה משפחת לוי? משפחת לוי, זה ה-MPC שלה, הולך ופוחת. ואומרים לנו שבמצב המוצא, גם למשפחת לוי ה-MPC הוא 0.5. כלומר, כאן השיפוע כאן, נכון? זה הנגזרת כאן, מה היא? 0.5. מובן? כלומר, כאן, כשנזוז מכאן לכאן, מה יהיה ה-MPC? יותר נמוך מ-0.5. וכאן משמאל, ה-MPC יהיה יותר גדול מ-0.5. זה מובן לכולם? הלאה, בואו נמשיך לקרוא את השאלה. אז אומרים לנו, הנטייה השולית של משפחת כהן היא 0.5, הנטייה השולית של משפחת לוי פוחתת. כמו כן, במצב המוצא, הנטייה השולית של משפחת לוי היא 0.5. האם אני יודע משהו על ההכנסה הפנויה שלהם? לא. האם אני יודע משהו על הצריכה הפרטית? לא. ואז יש כאן טענות. טענה הראשונה אומרת כך, אם נעביר הכנסה ממשפחת כהן למשפחת לוי, לא ניתן לדעת כיצד תשתנה הצריכה הפרטית במשק. בוא נבדוק. אני אעשה כאן טבלה. כאן אני ארשום שינוי ב-YD, כאן אני ארשום שינוי ב-C. כאן אני ארשום משפחת כהן, או נרשום קודם כל משפחת לוי, כאן נרשום משפחת כהן. זה לא משנה.
אני, אומרים לי כאן בטענה הראשונה, שנעביר הכנסה ממשפחת כהן למשפחת לוי. בוא נניח שאני אעביר 1,000 שקלים. אז... רגע, רגע, שנייה. כאן זה יורד ב-1,000, וכאן זה עולה ב-1,000. מסכימים? ההכנסה הפנויה של המשק קרה לה משהו? לא. לזה יש MPC 0.5, ולזה יש MPC קטן מ-0.5. נכון? למה? כי הוסיפו לו. הוסיפו לו, ולכן הוא עבר לתחום שבו הוא פחות מ-0.5. בואו נגיד 0.4. בסדר עד כאן? אני יכול גם לקחת 0.45, זה לא משנה. 0.45. ומכאן אני רואה שהצריכה הפרטית של משפחת לוי, בכמה עלתה? ב-400 שקלים. כי אם על 1,000 שקלים כל שקל זה 0.4 הוא מוסיף לצריכה הפרטית, אז נכון? אז כאן הצריכה הפרטית עלתה ב-400 שקלים, כאן הצריכה הפרטית ירדה בכמה? ב-500 שקלים. ולכן מה קרה לצריכה הפרטית של המשק? ירדה. שוב, MPC מראה כמה אני מגדיל את הצריכה כשמוסיפים לי שקל, או כמה אני מקטין את הצריכה כשמורידים לי שקל. אם אומרים לי 0.4, זה אומר על כל שקל אני מגדיל ב-40 אגורות, על 1,000 שקלים אני אגדיל ב-40 אגורות כפול 1,000, שזה 400 שקלים. ומה רואים כאן שקרה לצריכה הפרטית במצב הזה? הצריכה הפרטית ירדה. זו שאלה קשה קצת, נכון? צריכים להכיר את הטריק הזה לפני שנתקלים בה. אבל אם נראו לו שאתם מעבירים את המיק הבוע לפוחת, זה ברור שזה... לא, זה לא ברור. כי אם כאן הוא היה... הוא יכול לפחות, אבל עדיין הוא יכול להיות שהוא גדול מההוא. לא, אבל אם כבר הביאו לנו את הנתון ששתם שגולה 0.5, והביאו 100 קבוע לפוחת, זה ברור שזה ירד. בסדר, אני צריך להסביר את זה כך. זה ש... זה, אם כאן הוא לא היה ב-0.5, לא היית יכול לדעת. אם לא היו אומרים לך שהוא כאן על 0.5, לא היית יכול לדעת. כי גם אם זה קיבל, אתה לא יודע איפה ה-MPC שלו. יכול להיות שה-MPC שלו גבוה, אני לא יודע. יכול להיות שה-MPC שלו 0.6. ואם ה-MPC שלו 0.6, אז זה יהיה 600, ומינוס 500 זה יעלה. מובן? בוא נמשיך. טענה ב' אם נעביר הכנסות ממשפחת כהן למשפחת לוי, אז סך הצריכה הפרטית במשק ירד. זה הוכחנו הרגע. ג' אם הכנסת כל אחת מהמשפחות תעלה ב-100 ש"ח, אז סך הצריכה הפרטית במשק יעלה בדיוק ב-100 ש"ח. לא נכון, ובואו נראה את זה. אז את זה אני מוחק. ואני בא ואומר, בואו נעלה לכל משפחה, כל אחת מהמשפחות, אם הכנסת כל אחת מהמשפחות תעלה ב-100 ש"ח. כאן ניתן עוד 100 ש"ח, כאן ניתן עוד 100 ש"ח. ההכנסה הפנויה במשק תעלה ב-200 ש"ח. משפחת כהן זה לא בעיה. ה-MPC שלו 0.5, ולכן הצריכה שלו תעלה ב-50. לגבי משפחת לוי, אנחנו יודעים שהוא פה, ולכן אם מוסיפים לו 100 שקלים, הוא יהיה בתחום שבו ה-MPC קטן מ-0.5. כאן הוא בדיוק MPC 0.5, כאן ה-MPC קטן מ-0.5. נגיד 0 נקודה כמה? 0.3. MPC קטן מ-0.5, למשל 0.3. ואז כמה הוא יגדיל את הצריכה? ב-300. ב-30. ולכן מה יקרה לצריכה הפרטית במשק? תעלה בפחות מ-100. זה פחות מ-0.5, לכן זה בהכרח פחות מ-50. זה 50, זה פחות מ-50, הצריכה הפרטית של המשק פחות מ-100. זה מובן? איפה? כתראי, ה-MPC של משפחת לוי, את היית כאן. ואמרו לך שהוספת לו הכנסה. אז מה קרה ל-MPC שלו? קטן, הוא פחות מ-0.5. MPC קטן זה אומר שעכשיו הוא יהיה פחות מ-0.5. תיקחי מספר כלשהו פחות מ-0.5 ותכפילי ב-100, תקבלי מספר קטן מ-50. נכון?
אצלו זה בדיוק 50. למה בדיוק 50? כי כהן הכל 0.5. תוסיפי לו שקל, הוא מגדיל ב-0.5. תוסיפי לו 100 שקלים, הוא מגדיל ב-0.5 כפול 100, ב-50. נכון? אז כהן הגדיל ב-50. לוי, בגלל הנתון שהוא פה בדיוק ב-0.5 וזה פוחתת, את מבינה שכשמוסיפים לו הכנסה, מה קרה לצריכה הפרטית שלו? גדלה, אבל בפחות. מובן? ולכן הצריכה הפרטית של המשק כולו, בסדר, עניתי לך? מצוין. בואו תגידו לי רגע, יש לי שאלה. אני רוצה לצייר לכם שתי פונקציות צריכה פרטית, ותגידו לי איפה הפונקציה צריכה פרטית של העני ואיפה הפונקציה צריכה פרטית של העשיר. זה פונקציה צריכה פרטית אחת, נקרא לה אחת, וזאת פונקציה צריכה פרטית שנייה. אתם רואים, זה באותו גובה, אבל היא מתחילה מפה. זה C וזה YD. מה הפונקציה לדעתכם של העשיר, ומה הפונקציה לצריכה הפרטית של העני? טעות. ולמה טעות? בגלל ששימו לב, חבר'ה, כאן אתם רואים מי עשיר ומי עני. אם אתה פה, אתה עשיר. אם אתה פה, אתה עני. YD מראה את מידת העושר. למה הפונקציות כאן שונות? כי כנראה הפרט הזה, מה זה פונקציה? אתה מראה בכמה הצריכה שלך אתה רוצה בכל הכנסה. אתה בא ואומר, אם ההכנסה שלי היא כזאת, אני צורך כך. ואם ההכנסה שלי היא כזאת, אני צורך כך. וחברה שלך, שהיא פחות בזבזנית, אומרת, אם ההכנסה שלי כאן, אותה הכנסה, נגיד 1,000, אני צורכת קצת. ואם ההכנסה שלי כאן, אני צורכת כאן. למה השוני בהתנהגות? בגלל שיש כאן שוני ברמת הקמצנות. בסדר? ולא שום דבר אחר. העושר נראה כאן. בסדר? פונקציית הצריכה הפרטית מראה לי עבור כולם. אוקיי? גם העני וגם העשיר. וההתנהגות תלויה באופי, בטעמים. קודם כל נרשום כך. השקעה או פונקציית ההשקעה. פונקציית ההשקעה. אז אנחנו רושמים כך, אנו למדנו שההשקעה במשק, בסוגריים I, זה התוספת של מפעלים, פסיק מבנים, פסיק קווי ייצור, אבל נרשום גם ומלאי. גם מלאי זה תוספת. מלאי גם מוגדר. תוספת של מלאי זה גם נקרא השקעה. בסדר? נכון עד כאן? שורה חדשה. ההשקעה תלויה בשני גורמים. אחד, התוצר Y. ואנחנו רושמים, כאשר התוצר עולה, כן, משק יותר עשיר, אז מה יהיה יותר השקעות? כאשר התוצר עולה, ההשקעה עולה. שתיים, שער הריבית, R. וכאן אנחנו רושמים, כאשר הריבית משתנה, או סליחה, כאשר הריבית יורדת, כדאיות ההשקעה עולה, שכן כדאי יותר ליזמים לקחת הלוואות בכדי להקים מפעלים חדשים. לקחת הלוואות בכדי להקים מפעלים חדשים. חבר'ה, אתם יודעים מה הריבית היום, שהריבית בעולם היא מאוד מאוד נמוכה. ולמה עושים את זה? כי רוצים לעודד את אנשי העסקים. זו הסיבה.
זה מובן, רוצים לעודד את ההשקעות, רוצים לעודד את ההקמה של מפעלים חדשים, ולכן בעולם הריבית מאוד מאוד נמוכה. לא, כרגע אין לכם ריבית, בהמשך יהיה ריבית. כרגע אין ריבית, אנחנו מניחים שהריבית קבועה, אבל כאן, לפי שאלה 4, יש כאן ריבית, תכף תראי. עד כאן מובן, ואז אנחנו מציגים ורושמים פונקציית ההשקעה, תרשמו בבקשה, פונקציית ההשקעה, מתארת את הקשר בין ההשקעה לבין התוצר. ועכשיו אני מבקש שתציירו את זה כאן, את הציור הזה. אנחנו יכולים גם לרשום את מה שרשמנו מקודם, 1 ו-2, בצורה הבאה. I זה פונקציה של שני גורמים. אחד זה התוצר, ושניים זה הריבית. זה סוג של רישום אלגנטי. התוצר משפיע בצורה חיובית, נכון? כשהתוצר עולה, I עולה. אז נרשום כאן פלוס. שמתאר קשר חיובי. הריבית, כמו שאמר כאן החבר, הריבית משפיעה בצורה הפוכה. כלומר, כשהריבית יורדת, יותר כדאי להשקיע. השקעה עולה. וכשהריבית עולה, פחות כדאי להשקיע. ולכן זה קשר הפוך. ואם אתם זוכרים את זה, אז אתם יודעים את שני הגורמים שמשפיעים בלי יותר מדי מילים. Y משפיע עליו חיובי, קשר ישיר, R משפיע עליו קשר הפוך. עד כאן ברור. ואז בואו נרשום עוד משפט. כאשר שער הריבית משתנה, פונקציית ההשקעה כולה זזה. לדוגמה, אם הריבית במשק תרד, מה יקרה לפונקציית ההשקעה? פונקציית ההשקעה כולה תזוז כלפי מעלה. לכאן, כתוצאה מירידת ריבית, זאת תהיה התזוזה. נרשום ברור יותר. כתוצאה מירידת הריבית, כל הפונקציה תעלה לפונקציה חדשה. עד כאן ברור. עכשיו, באופן כללי, אנחנו באים ואומרים שפונקציית ההשקעה יש לה נקודה שנקראת גודל, איך? אוטונומי. שזו הנקודה שממנה פונקציית ההשקעה יוצאת, ויש לה שיפוע. אנחנו יכולים להציג את זה בצורה הבאה. למשל, יכול לתת לכם פונקציית השקעה מהצורה הזאת. I שווה 200 ועוד 0.2 Y. ואז אם תצטרכו לצייר את הפונקציה, היא תראה. כאן רשום Y, כאן רשום I, היא מתחילה ב-200, ובאיזה שיפוע היא עולה? 0.2. ובאופן כללי, מכיוון שמעניין אותנו באופן כללי פונקציית ההשקעה נראית I שווה I0 ועוד MPI Y. כאשר I0 זה הגודל האוטונומי, I0 זה גודל אוטונומי, זה הנקודה שממנה הפונקציה מתחילה, ו-MPI זה נטייה שולית להשקיע, ובקיצור זה השיפוע.
עד כאן ברור? אני מאוד מקווה שגודל אוטונומיה אתם לא נבעלים, זה פשוט הנקודה שממנה הפונקציה מתחילה. נקודת החיתוך עם הציר האנכי. בסדר? בדוגמה כאן זה 200. זה מובן עד כאן לכולם? אז בואו נמשיך. תראו, שוב, אנחנו נצטרך גם להמשך לא להיבהל מהעניין של גודל אוטונומי, כי זה בהמשך של המודל של קיינס. אנחנו הרי זוכרים מכיתה ט' או מכיתה ח', כשלמדנו על קו הישר, הצגנו את הקו הישר באופן כללי בצורה הזאת. y שווה mx ועוד n. למשל, y שווה 3x ועוד 10. כשאתם רואים כזאת פונקציה, אתם מבינים שמדובר על קו ישר. צורה לא כזאת, כמו למשל 3x בשלישית ועוד 2x בריבוע ועוד 8, זה לא קו ישר. כי זה לא מהמבנה הזה. מקדם כפול x ועוד n. m ו-n זה מספרים. x ו-y זה הצירים המשתנים. מובן? ואז כשהייתם מציירים את הפונקציה שרשומה כאן, אז הייתם פשוט מציגים את זה באופן הבא. זה המערכת צירים, ציר ה-X וציר ה-Y. מדובר על קו ישר. זה השיפוע, 3. זה השיפוע. וזה הנקודת חיתוך, N. נקודת החיתוך עם הציר האנכי, נכון? ה-200 זה כמו ה-N. זה כמו ה-N, זה כמו נקודת החיתוך הזאת. ואנחנו קוראים לה גודל אוטונומי, זה מראה לנו את הנקודה שממנה הפונקציה יוצאת. עד כאן ברור. ועכשיו אנחנו הולכים לפתור את השאלה בנושא של פונקציית ההשקעה. אז בואו אני מוחק את הלוח ואני מצייר את הציור שם שיש ונראה מה אפשר לענות. אז אני מצייר ואני מבקש גם אתם שתציירו בבקשה זה Y. שאלה על נושא 3, אני בנושא 3 פונקציית ההשקעה. השאלה אחת יש על זה, רק שאלה אחת. פונקציית I נראית כך, עולה. ומראים לכם כאן עוד פונקציה לידה, I1. מה? דילגתי על שתי שאלות, כן. ואני מסמן לכם נקודות. נקודה אחת שנקרא לה A, נקודה נוספת נקרא לה B, ונקודה נוספת נקרא לה C. שימו לב ש-A ו-B זה באותו הגובה. ואז בואו נלך לטענות. טענה הראשונה אומרת כך, אולי אני אעלה את זה לכאן, שבכל זאת מי שאין לו דף, יראה את זה. זה כאן. בסדר? טענה הראשונה אומרת כך. במעבר מנקודה A לנקודה B, התוצר ושער הריבית ירד. אז שימו לב, במעבר מ-A ל-B, מה קרה לתוצר? את התוצר רואים פה. אז ברור שהתוצר ירד. מה קרה לריבית? נקודה B נמצאת על פונקציה גבוהה יותר. מה זה אומר? שהריבית שמה ירדה. עברנו מפה לפה, כל הפונקציה עלתה רק כתוצאה ממה? משינוי בריבית, מירידה בריבית. אני חוזר שוב. I זה השקעה. נניח עכשיו, כן, אם הריבית יורדת, זה מתמרץ אותך להקים עסק. בסדר? כי בדרך כלל לאנשי עסקים אין כסף, הם צריכים לקחת הלוואות. מובן, הם צריכים, וגם אם יש להם כסף, שים לב, נניח שיש לך 10 מיליון שקלים.
ויש לך כסף, אתה לא צריך לקחת הלוואות. אם הריבית גבוהה, למה לך להקים עסק? תקח ריבית, תקבל את החיסכון. תשים בבנק, תקבל ריבית. מובן? נניח לצורך העניין שהריבית היא 15%. למה לך להקים עסק? תשים 10 מיליון, כל שנה מיליון וחצי תקבל. נכון? ואם הריבית נמוכה, אז אין לך מה לעשות עם הכסף, אתה מחפש השקעה. מובן? ומה זה השקעה? להקים בניין, להקים מפעל, להקים קו ייצור. בסדר? תגידו לי, לקנות, אם אתה קונה את הדירה שלי, זה נקרא השקעה? לא. כי אמרנו תוספת, כתבנו ההשקעה, זה התוספת של מבנים, לא נוסף מבנה. אם קנית דירה יד שנייה, שוב, כי זה בהגדרות, יש הגדרות במקרו. הגדרות במקרו זה תוספת. אני רוצה לדעת מה נוסף למשק מבחינת מבנים. כשאתה קנית ממני, נכון שאתה קנית, אבל אני מכרתי, אז מה קרה במשק בסך הכל, במצרפי? כל הקורס זה מקרו. כל הקורס מתעסק על המשק כולו. כשעבר דירה, עברה דירה מיד ליד, לא נוסף כלום למשק, נכון? מתי השקעה קורית? כשנוספים מפעלים. לא כשקנית את המפעל שלי, כשהוספת מפעל למשק. זה מובן? אז בואו נחזור כאן על הטענה. במעבר מנקודה אל לנקודה בי, התוצר ירד, נכון, אנחנו רואים שהתוצר ירד, זה אין כאן מה לשאול בכלל, והריבית ירדה. בגלל שהריבית ירדה, כל הפונקציה עלתה. אתם רואים שנקודה בי זה על פונקציה גבוהה יותר. טענה ב', במעבר מנקודה C לנקודה B, התוצר ירד, זה נכון. שער הריבית ירד, גם זה נכון. תראו, במעבר מנקודה C לנקודה B, קודם כל התוצר ירד. אחרי זה שער הריבית ירד, כי עלינו הפונקציה. הפונקציה עלתה, נכון? אך השפעת הירידה בריבית, אך השפעת הירידה בשער הריבית על ההשקעה הייתה חזקה יותר. השפעת הריבית הייתה חזקה יותר. מה אתם אומרים? זה נכון או לא? בוא נקרא רגע כאן. אומרים כך, במעבר מנקודה C לנקודה B, התוצר ירד, זה נכון? אני רואה שהתוצר כאן כאן וירד התוצר. השער הריבית ירד, זה נכון? כן, עלינו, הפונקציה עלתה. ואז אומרים, ואתם צריכים להבין את זה, אך השפעת הירידה בריבית חזקה יותר מאשר ההשפעה של התוצר. ודאי שנכון. איך אני יודע? כי מה קרה להשקעה בסך הכל? ההשקעה בסך הכל עלתה. אז מי יותר חזק? בואו נעשה את זה מסודר. I מושפע משני דברים. מ-Y ומ-R, נכון? נעשה את זה אפילו כך. I מושפע מ-Y ומ-R. מה שקרה כאן זה ש-Y ירד. נכון? וזה כשלעצמו, אם הייתי זז מפה לפה, רק Y היה יורד, מה היה קורה להשקעה? אם רק Y היה יורד, מה היה קורה להשקעה? ההשקעה היא פה ועכשיו היא פה. מה היה קורה להשקעה? ההשקעה הייתה יורדת. אם רק R יורד, מה קורה לפונקציה? כל הפונקציה עולה, ומה זה היה עושה להשקעה? ההשקעה הייתה עולה, נכון? איפה ההשקעה יותר גבוהה? פה? ב-B. ב-B ההשקעה יותר רואים, B ההשקעה היא פה, וב-C ההשקעה היא פה. ולכן מי יותר חזק, הריבית או התוצר? הריבית. זה מובן או לא? אני חוזר. תראו, אנחנו רואים, את מסכימה איתי שהיו שתי השפעות? השפעה אחת של הריבית שגורמת להשקעה לעלות. אם הייתי אומר לך, רק הריבית ירדה, תוצר ללא שינוי, היית אומרת לי, אני עובר מפה, לאן? לפה. בדיוק ישר. נכון? הייתי פה, נניח שכזה נקודת המוצא, אני עובר לפה. זה רק אם הריבית הייתה יורדת. אם הייתי אומר לך רק כשהתוצר
ירד, היית אומרת לי שעברתי מפה לפה. כשאני עברתי מכאן לכאן, זה אומר שגם התוצר ירד שלב ראשון, וגם הריבית ירדה שלב שני. או שלוש שלבים, זה קרה ביחד. בסדר? בלי שלבים, זה קרה ביחד. התוצר ירד, והריבית ירדה. אני רואה שבסך הכל, מה קרה להשקעה? עלתה. זה אומר שהכוח של הריבית חזק יותר. שוב, רק התוצר מוריד לי את ההשקעה. רק הריבית מעלה לי את ההשקעה. מה אני רואה מהציור? יש ציור. מה אני רואה בציור שקרה להשקעה? עלתה. אז מי אני מבין חזק יותר? מי יותר חזק? הריבית יותר חזקה. השפעת הריבית חזקה יותר מהשפעת התוצאה. האם זה מובן, חבר'ה? כן. נכון. לא, יפה, יפה. ההשקעה לא השתנתה, אתה צודק. אבל מה אני רואה? התוצר ירד זה לכאן. אתה רואה שהתוצר היה פה והוא היה פה. אם רק התוצר היה יורד, היית יורד לכאן. אבל אז מה קרה לריבית כדי להגיע לכאן? הריבית ירדה. כאן ההשפעות שוות, אתה רואה? כאן ההשפעות שוות, כי ההשקעה לא השתנתה. זה שאתה רואה שהפונקציה עלתה, מה אתה מבין מיד? שמה קרה לריבית? שהריבית ירדה. כשהפונקציה עולה, סימן שהריבית עלתה. זה מובן? יאללה, בוא נמשיך. אז את זה עשינו בעצם, זה את בית עשינו. מכאן לכאן, או מכאן לכאן. נכון מאוד, יפה מאוד. תוצר זה שינוי על העקומה, וריבית זה משתנה, איך נקרא המשתנה הזה? אקסוגני. תוצר זה אנדוגני, זז על העקומה, ריבית מזיזה את העקומה. מובן? כל הכבוד. בוא נמשיך. אז טענה ב' נכונה. טענה ג' במעבר מנקודה C לנקודה A, התוצר עלה והריבית ללא שינוי. גם נכון, במעבר מנקודה C ל-A, התוצר עלה, רואים שהתוצר עלה, והריבית ללא שינוי. כן. כן. את רואה שהריבית ירדה. ואת רואה שהתוצר ירד. כשהריבית יורדת, זה מעלה את ההשקעה. וזה מוריד את ההשקעה. כאן זה פועל למטה, כאן זה פועל למעלה. מה קרה בסך הכל לנקודה של ההשקעה? לנקודה של ההשקעה, הייתה פה, ועכשיו היא פה. היא עלתה. אז הריבית יותר חזקה. חבר'ה, תראו רגע חברים, זה כאן דבר שלפעמים סטודנטים מתבלבלים בו. אני יכול למחוק? אני ארשום את זה פה. תראו, כאן, כמו שאמרה כאן חברה, פונקציית ההשקעה Y ו-I נראית כך, וכשהתוצר משתנה זזים על העקומה, כשהריבית משתנה כל העקומה זז. אבל מה שחשוב לכם להבין, שבסופו של דבר אתם צריכים, יש השקעה במשק, נתונה. יש תמיד, אתם תמיד נמצאים על איזושהי נקודה. כל שנה יש תוצר, נכון? יש תוצר. תוצר זה לא פונקציה, זה מספר. 1,000, 2,000, נכון? ובהתאם למספר הזה, אתם נמצאים על ההשקעה. כלומר, את ההשקעה רואים כאן והיא נקודה. כשאני עברתי מכאן לכאן, ההשקעה עלתה. רואים? כי הייתי כאן ועכשיו כאן. מובן? כשאני עברתי, שימו לב, מכאן, מה? ג', כן, בואו נחזור על ג'. במעבר מנקודה C לנקודה A, עברתי מ-C ל-A, התוצר עלה, נכון? לא, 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 אני לא אמרתי את זה. אמרתי, שוב, במעבר מ-C ל-A, הריבית לא זזה, כי אתה על אותה פונקציה. מתי הריבית זזה? כשהעקומה זזה. מה מזיז את העקומה? שינוי בריבית.
אם אין שינוי בריבית, עקומה לא זזה. ואז אם התוצר, את רואה את התוצר, בעצם פונקציית ההשקעה מראה לך את הקשר בין Y ל-I. כתבנו את זה מכל. את הקשר בין Y ל-I, שהוא קשר חיובי, הריבית אין לך מקום צעיר, נכון? את רוצה לתאר קשר בין Y ל-I, את לא יכולה לתאר בדף שלושה דברים. אז את הריבית, את אומרת שהיא קבועה. ומכיוון שגם הריבית משפיעה, את אומרת, אם הריבית תשתנה, נזיז את כל הפונקציה. אם הריבית תרד, הפונקציה תעלה, ואם הריבית תעלה, מה יקרה לפונקציה? תרד. אבל אם הפונקציה עומדת במקום, סימן שהריבית מה? לא שינוי. מובן, חבר'ה? הלאה, בואו נמשיך. עכשיו אנחנו עוברים לנושא החשוב ביותר בקורס, שאתם רק בהתחלה שלו מבחינת השיעור, ואני רוצה עכשיו, בזמן שנשאר, לדבר על מודל קיינס. אבל אני רוצה להתחיל כאן לא מהשאלה הראשונה, אני רוצה רגע למצוא. אני אתחיל עם שאלה 11 שם, בעמוד 7. שאלה העליונה. ואני ארשום לכם את הנתונים, כאן אני צריך לעשות לכם חזרה. הנושא הזה זה נושא מאוד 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 חשוב, ויש לו משקל מאוד גדול במבחן. טוב, תסתכלו בבקשה. כאן אני צריך לעשות גם תזכורת, אבל לפני שנעשה תזכורת, בואו נפתור את השיווי משקל. יש לי כאן, אני רק חייב להזכיר לפני כן את הפונקציית ביקוש מצרפי. פונקציית ביקוש מצרפי מורכבת מפונקציית C, פונקציית G ופונקציית I. צריכים לחבר אותן. בסדר? צריכים לחבר את כל הפונקציות. עכשיו אנחנו באים ואומרים כך. C, כן? C זה פונקציה עולה. וגם I פונקציה עולה, ו-G נראית כך. נחבר את שלושת הפונקציות ונקבל את הביקוש המצרפי AD, שזה חיבור של C, של G ושל I. עכשיו, מבחינה אלגברית, ואני חושב שזה המפתח לשלוט באלגברה הכי בסיסית, מבחינה אלגברית, אתם תסתכלו במחברת ואתם תראו שאתם הצגתם את C בצורה הבאה. זה הגודל האוטונומי של C. בסדר? מה זה אומר גודל אוטונומי? אתם יודעים. איי, עכשיו אני הצגתי לכם, היא נראית כך. זה הגודל האוטונומי של איי. MPIY. גודל אוטונומי, שוב אני מזכיר, זה הנקודה שממנה הפונקציה יוצאת. I0 זה ממש לא ההשקעה, זה לא ההשקעה, זה הגודל שממנה פונקציית ההשקעה יוצאת. וזה, למה, אני לא מסביר, כן לנו זמן, תסתכלו במחברת, תראו שזה כתוב כך. הגודל האוטונומי של C. כלומר, אם אני מבקש לכם לצייר את פונקציית C מול Y, היא תראה כך, כאן יהיה Y, כאן יהיה C. הגודל האוטונומי שלה הוא פה, וזה השיפוע. I0 זה הנקודה שממנה הפונקציה יוצאת. כל פעם שאני אומר לכם גודל אוטונומי, תבינו שמדובר על הנקודה שממנה הפונקציה יוצאת. וזה חיובי תמיד, זה לא מתחיל מהראשית, זה חיובי. ו-C, אני מסמן לכם בכחול את הגודל האוטונומי, C זה הנקודה שממנה זה. הביטוי הזה מראה את הנקודה שממנה פונקציה C יוצאת. עכשיו תגידו לי בבקשה, מה יקרה כשהמיסים, זה T, מה יקרה כשהמיסים יעלו? מה יקרה לפונקציה C כשהמיסים יעלו? רואים, ירד. כולם רואים? הנה,
כאן רשום, הנה שוב, אני ארשום שיהיה ברור. C, 0, מינוס MPC, T0, אני קורא לזה T0, וכולם רואים שאם המיסים יעלו, בגלל המינוס, כל הפונקציה תרד, וזה הגיוני, כי כשמעלים מיסים, קונים פחות, נכון? הצריכה הפרטית נפגעת, נכון? עכשיו, במציאות, אף אחד לא ראה עוד פונקציה צריכה, כן? במציאות רואים את הצריכה הפרטית ואת ההשקעה, אבל זה התנהגות כלשהי של הצרכנים, שיכולה גם להשתנות. למשל, אם יגידו לנו שהצרכנים הפכו להיות אופטימיים, מה יקרה לפונקציית הצריכה הפרטית? תעלה כולה, נכון? זה מובן עד כאן? ואם יגידו לנו שהמשקיעים הפכו להיות אופטימיים, מה יקרה לכל פונקציית ההשקעה? תעלה, בסדר? אז זה גודל אוטונומי. כל מה שאני מסמן בכחול זה הנקודה שממנה יוצאים. ו-G היא הכי פשוטה. G לא תלויה בתוצר. אנחנו מניחים ש-G תלויה בהחלטת ממשלה. בסדר? החליטו להוציא או לא החליטו להוציא. ולכן היא נראית כך. בסדר? עכשיו, כשאנחנו נחבר את שלושת הפונקציות, אנחנו נקבל את הביקוש המצרפי ששווה לשלושת הפונקציות. והצורה שלו זה AD0 ועוד MPEY, כאשר AD0 זה כרגע הגודל האוטונומי. מובן? זה החיבור של כל הגדלים האוטונומיים, יפה מאוד. וה-MPE זה החיבור של כל הגדלים של ה-MPC וה-MPI של השיפוע של C ושל השיפוע של I. האם עד כאן זה ברור לכולם? מעולה. עכשיו בואו נמשיך. אני יכול, כמו שאמר כאן החבר, לרשום את AD0 בצורה הבאה. אין לי כל כך מקום, איפה אני ארשום פה? AD0, AD0, זה C0 פחות MPC T0 פלוס G0 פלוס I0. זה כל הגדלים האוטונומיים. ו-MPE, שזה הנטייה השולית להוציא, זה MPC ועוד MPI. זה האלגברה. ומי ששולט באלגברה, לא, אין לו בעיה בכלל עם אף תרגיל. כל תרגיל הוא יכול לפתור. אז אני ממליץ, זה לא אלגברה מסובכת. ועכשיו אני ממשיך. אני הולך בעצם לשאלה 11. את זה אני מוחק, ואומרים לי ש-AD שווה ל-10,000 ועוד 0.8Y. אני רושם את זה על הלוח. AD, AD שווה ל-10,000 ועוד 0.8Y. מה הגודל האוטונומי? וזה השיפוע. והגודל האוטונומי הזה מורכב מהרכיבים האלו. בסדר, חבר'ה? AD0 זה לא AD, זה הגודל האוטונומי. איפה יש שיווי משקל? אז מעבירים את הדבר הבא. מציירים מערכת צירים, שפה נרשום AD, ופה נרשום Y. הקו הזה... זה קו 45 מעלות, והנה AD שלי. קו עולה, מתחיל ב-10,000 ועולה בשיפוע של 0.8Y. ואנחנו דבר ראשון נרצה למצוא את נקודת שיווי המשקל. אנחנו רואים שאני צריך להשוות בין שני קווים. אני צריך להשוות בין הקו ADY ו-AD 10,000. ועוד 0.8Y. ולכן אני יכול לרשום פה Y, ולקבל Y שווה 10,000 ועוד 0.8Y,
וכשאני פותר את זה, תאמינו לי, מקבלים Y שווה 50,000. 50,000. זה 50,000. אני ארשום 50K, כי אין לי מקום. בסדר עד כאן? מה המודל הזה אומר, מעבר לאלגברה? הוא בא ואומר לכם דבר מאוד מהותי. שהתוצר נקבע בהתאם לביקושים. אם הביקושים יעלו, התוצר מה? יעלה. ואם הביקושים ירדו, התוצר ירד. כלומר, לא מספיק אם המשק יודע לייצר טוב, לא מספיק אם האנשים חכמים, צריך שיהיה מה? ביקושים. נכון? ולעיתים אין מספיק ביקושים במשק, וסיבות כלשהן, שלא נפרט אותם כרגע, וכתוצאה מכך התוצר נמוך. אוקיי? והוא אומר שלא מגיע לתוצר של תעסוקה מלאה. כאן בדוגמה התוצר של תעסוקה מלאה הוא 60,000. 60. זה YF. והסיבה שלא מגיעים לתוצר של תעסוקה מלאה זה בגלל שאנשים לא רוצים לעבוד, נכון? אז לא נכון, זה לא הסיבה. הסיבה היא שאין ביקושים. אין ביקושים, זו הסיבה. מובן? אנחנו לא בגלל התוצר של תעסוקה מלאה, רצו להיות פה, רצו להיות פה, אבל אין ביקושים. תשמע, מה זה ביקושים? צריכים להבין, אנחנו מדברים, אולי זה לא ברור. אני אתן לכם דוגמה מהמלחמה שהייתה מבצע צוק איתן. נגיד שעכשיו בן אדם יש לו פאב או בית קפה ליד הגבול של עזה. כן? אז יש לו יכולת לייצר. נכון? יש לו יכולת לייצר שירותי פנאי, לא משנה. והיה תקופה שהוא לא יכל לייצר כי אף אחד לא בא לפאב. אם אף אחד לא בא לפאב, אז אפילו שיש לך פאב, אתה לא יכול לייצר. וזה לא בגלל שמישהו עצלן כאן, זה בגלל מה מייצר את התוצר? הביקושים. מובן? אם לא באים, אין. עכשיו, לפעמים יש מצב שבמשק כולו יש ביקושים נמוכים, ולא ניכנס לסיבות. ואז המשק הוא במצב כזה. ואז בא בעצם קיינס, שאומר, שבמצב כזה הממשלה היא היחידה שיכולה להתערב ולהגדיל את הביקושים. זה מובן? ואם היא תגדיל את הביקושים, התוצר יעלה. איך היא יכולה להגדיל את הביקושים? תסבירו לי רק. איך היא יכולה? נכון, חבר'ה, יש כאן מישהו ש... כל שאלה, התשובה, מדיניות פיסקלית. מדיניות פיסקלית. כלומר, פיסקלי זה תקציב, תקציבית. אם הממשלה למשל, שימו לב, תגדיל את G, מה יקרה לביקושים? יעלו. תנו לי דוגמה מה זה אומר בשפה פשוטה, מה זה להגדיל את G. תנו לי דוגמה. לא, להוריד מיסים זה לא להגדיל את G, זה משהו אחר. זה דיוק גם אפשרי. אבל אני מדבר, מה זה להגדיל את G? תנו לי דוגמה. למשל, להגדיל את כמות המורים. צריכה, ג'י זה צריכה ציבורית, להגדיל את כמות המורים במשק. מה זה נותן? זה נותן תוצר. למה? כי מורים מייצרים תוצר, שירותי חינוך, נכון? וזה נותן תעסוקה, כי המורים עובדים. ואז האבטלה קטנה, נכון? בכלל, דבר אפילו יותר טוב, זה בתקופות כאלה של אבטלה, להגדיל את ההשקעה הציבורית, שזה אנחנו לא כל כך מדברים עליה, אבל זה כמו G, רק זה מדובר על כבישים, על תשתיות, על נמל. כשאין ביקוש לבנייה של השקעות במגזר הפרטי, כשאין ביקוש להקמה של נגיד קניונים, יכולה הממשלה לבוא ולבנות כבישים. כשהיא בונה כבישים, כשהיא בונה נמל, כשהיא בונה בית חולים וכדומה, היא מגדילה את התעסוקה, היא מגדילה את התוצר. זה מובן? ולכן הממשלה יכולה
מבחינתנו במודל, לעלות את G. אם G יעלה, מה יקרה ל-AD? יעלה. ואז מה יקרה פה? יעלה. מובן? לא תבנה מפעלים, לא צריכה לבנות מפעלים. לא משנה, אם יש לך מורים, זה לא יפתור את הבעיה, כי אתה צריך, לא יודע, להגיד את ההיצע של הילדים, אני יודע מה, אבל המורים זה לא יפתור את זה, אבל אם אני אומר כאילו... תראה, שוב, בואו נדמיין, בואו רגע מצוין, זה אמנם לא לפתרון השאלה, אבל זה אני רוצה שתבינו את הדברים האלה, כי זה מאוד חשוב. בואו ניקח מצב שמאיזושהי סיבה במשק בנו נגיד יותר מדי קניונים. יותר מדי קניונים ויותר מדי מפעלים. ועכשיו, כתוצאה מכך, לא רוצים יותר אנשי עסקים לבנות קניונים, כי הקניונים עומדים לא כל כך טוב עכשיו. זה אומר שיש לך טרקטורים מובטלים, ופועלים מובטלים, ומהנדסים מובטלים, ועורכי דין ורואי חשבון מובטלים. נכון? ולמה? בגלל מצב כלכלי, שבנו יותר מדי ועכשיו נשארים מעודפים. בא קיינס ואומר, במצב כזה זה יכול להיות, זה יש אבטלה עמוקה. במצב כזה הממשלה יכולה לבנות תשתיות בשביל עצמה. יש כבר טרקטורים מובטלים, נכון? ומהנדסים ופועלים. הממשלה גם מייצרת, צריך להבין, הממשלה גם מייצרת כבישים, בתי חולים ועוד דברים, נכון? גשרים. הממשלה לא צריכה לייצר מפעלים, היא צריכה לייצר דברים שזה... מוצרים, רגע, מוצרים ציבוריים. אז דווקא בתקופה כזאת, תראו איזה היגיון בסיסי ופשוט, דווקא בתקופה כזאת, הממשלה יכולה לבוא ולקחת את כל גורמי היצור המובטלים האלה, ומה זה אומר? היא בעצם מגדילה את התוצר ומגדילה את הביקושים, ומקטינה את האבטלה. הכבישים האלה, גם אם היום אתה לא צריך אותם, הבתי חולים האלה, גם אם היום אתה לא צריך אותם, הרי האוכלוסייה גדילה, בסוף תצטרך אותם. ישמשו אותך מתישהו. זה לא שאתה מייצר סתם דברים. זה לא שאתה עושה עבודות דחק. כן, כי עשו גם היום גם כאלה מדתים עלים. העיקר שיעבדו. כן, אבל בתכלס, לא, לא צריך, אבל יש לך, תקשיב, אבל אתה מייצר. אבל לא, אתה מייצר תוצר, התוצר גדל. האבטלה קטנה. אתה ייצרת עוד בית חולים, ייצרת... מה זה תוצר? זה מה שהמשק מייצר בשנה. זה כולל הכל, זה לא כולל רק בגדים, נכון? גם קניון וגם בית חולים, מובן? ולכן בא קיינס ואומר, דווקא עכשיו לענייננו, אני צריך להגדיל את הביקוש. באותיות, את מי אני צריך להגדיל? את זה, אתם רואים את החלק הזה? שממה הוא מורכב? מכל החלקים האלה. כלומר, אני יכול להגדיל את G, זה אופציה אחת, ואני יכול להקטין את המיסים. כשאני מקטין את המיסים, זה גם מעלה, כי זה מעלה את פונקציית הצריכה הפרטית. האם זה מובן, חבר'ה? מעולה. ואז בואו נקרא כאן את השאלה. שימו לב, יש לנו כאן עוד דבר שאנחנו צריכים לשים לב אליו. אם הממשלה מגדילה את הביקוש, אז יש נוסחה שמקשרת בין השינוי הזה לבין השינוי הזה. ומה הנוסחה שמקשרת? מי יכול להגיד לי? נכון, לא, הנוסחה זה מה שאמר כאן החבר. דלטה Y, תרשמו אותה בבקשה. אני ארשום אותה אפילו כאן, בגלל שהיא מאוד חשובה, שכולם יראו. לא אגידו אחרי זה, לא ראינו. דלטה Y, השינוי ב-Y שווה לשינוי בגודל האוטונומי כפול המכפיל. ולמכפיל הזה, כי יש גם נוסחה, שהנוסחה שלו זה 1 לחלק ל-1 פחות MPE. כולם איתי? מה ה-MPE בדוגמה שלי? 0.8, ולכן אם נציב כאן 0.8 נקבל פה 5. מובן? כלומר, זה 5. משמעות במילים פשוטות, אם אתה תצליח להעלות את הגודל האוטונומי ב-100, התוצר יעלה ב-100 כפול 5, ב-500. ואם תעלה את הגודל האוטונומי ב-10, התוצר יעלה ב-10 כפול 5. זה נוסחה שחייבים לעבוד איתה כל הזמן.
עד כאן ברור? מעולה. עכשיו בוא נקרא את השאלה. אומרים, ידוע שהנטייה השולית לצרוך היא 0.75. אז אני רושם לי, MPC. אני בשאלה הזאת, בשאלה עמוד 7, שאלה ראשונה למעלה. MPC שווה 0.75, ולכן מה יהיה MPI? 0.05. איך אני יודע? כי MPE זה 0.8. אז אם זה 0.75, זה 0.05. מובן לכולם, חבר'ה? מובן או לא? הרי אני יודע, שים לב, ש-MPE זה MPC ועוד MPI. אם זה 0.8, וכאן נתנו לי 0.75, זה חייב להיות 0.05. לא צריך כאן. לא צריך, נכון, אני יכול, MPS זה 0.25, אבל אני לא צריך אותו כאן במודל הזה. חבר'ה, עד כאן מובן לכולם? מעולה. ואז בואו נראה מה הם אומרים. הם אומרים כך, אם הממשלה תגדיל את הצריכה הציבורית ב-2000, ותממן את הגידול הנוסף על ידי מיסים, אז המשק יגיע לשיווי משקל בתעסוקה מלאה. חבר'ה, בואו תשימו לב מה אמרו כאן. תראו, אומרים לי כך, הממשלה תגדיל את G ב-2000, זה יעלה ב-2000. וזה יעלה גם ב-2000, כי אמרו, תממן את הגידול על ידי מיסים, אז המשק יגיע לתוצר שתעסוקה מלאה. תראו, מה שאני כאן יכול לבוא, אני יכול לבוא ולבדוק. כאשר הממשלה, אולי תרשמו בבקשה, נרשום במחברת, כאשר הממשלה... נכון, אני אראה אותם, בסדר, 100%, אני אראה אותם. מצוין. אני את זה צריך. אז את זה אני רגע סוגר. את זה אני רגע סוגר כדי שיהיה לי כאן מקום. ואני אומר כך, כמו שאמר כאן החבר, אנחנו, יש לנו שלושה מצבים. כאשר, שלוש נוסחאות. כאשר נתון שהממשלה... הגדילה את G ומימנה זאת באמצעות מיסים, זה מקרה ראשון, אז השינוי ב-AD0 יהיה שווה ל-1 פחות MPC כפול דלתה G. רואים את זה גם משם, אבל אני לא הולך, אין לי זמן כבר, אז אני לא הולך. תראו, הרי מה קרה? זה עלה וזה עלה, יש לכם כאן 1 פחות MPC כפול דלתה G. מי שרואה, רואה. מי שלא, ייקח את זה כנוסחה. זה השינוי. זה השינוי במה? ב-AD0. מובן? וזה בדיוק המקרה של סעיף 1. אמרו, הממשלה הגדילה את G, מימנה זאת באמצעות מיסים, אני מבין שזה עולה, A0, AD0 עולה לפי הנוסחה. ואז אני מקבל כאן, דלתא AD0 שווה 1 פחות 0.75 כפול, כמה אמרו? 2,000, נכון? וזה יוצא 500. נכון? עכשיו... אני יכול לבוא ולבדוק. כן, אמרו 2,000, נכון? לא טעינו. אני יכול לבוא ולבדוק שהשינוי ב-Y יהיה השינוי ב-AD0 כפול המכפיל. השינוי ב-Y יהיה 500 כפול 5. כלומר, יהיה כמה? 2,500. האם הגענו לתעסוקה מלאה? לא, הגענו פחות. מובן? אז טענה א' לא נכונה. אמרו, אם היא תגדיל ב-2000 ותממן את זה על ידי מיסים,
נגיע לתעסוקה מלאה, לא נגיע לתעסוקה מלאה, נגיע רק ל-52.5. אפשר להמשיך? שטענה בית אומרת כך, אם הממשלה תוריד את המיסים ב-2000 ותמכור אגח לציבור, אז במשק יהיה פער דיפלציוני בגובה של 500. בואו נראה. אני את זה מוחק ואני מראה את מקרה בית. אגב, לפני כן, מה הפער תוצר פה? זה. נכון? שימו לב, פער תוצר בדוגמה שלנו זה כל המרחק הזה. אז לפני בית בואו רק נרשום, זה פער תוצר. וכל זה זה פער דיפלציוני. ואנחנו רואים שאם זה יעלה בגובה הפער הדיפלציוני, התוצר יעלה בדיוק לתעסוקה מלאה. אפשר לרשום עוד נוסחה. פער התוצר שווה לפער דיפלציוני כפול K. כי למה? תסתכלו, אם אני מעלה את זה בגובה, נגיד שזה לא משנה מה, אני מעלה את זה, אז זה יעלה בגובה זה, לפי הנוסחה. זה דלתא A 0, זה דלתא Y. זה כאילו דלתא Y, זה דלתא A 0. זה מבוסס על הנוסחה הזאת. הלאה, בוא נלך עכשיו לטענה ב'. אז אמרנו, אם הממשלה תוריד את המיסים ב-2000, בוא נרשום את זה כאן. מקרה שני, מקרה שני, כאשר הממשלה מורידה מיסים ומממנת זאת כאילו באמצעות אגח, כלומר נתעלם מהמילה אגח כאן, אז דלתא A 0, דלתא A D 0 שווה למינוס MPC כפול דלתא T. אגב, תראו, זה לא מפליא. אנחנו רואים את זה מפה. כשאני משנה את המיסים, רק זה משתנה ורק זה משפיע. רואים? זה משתנה. אלה לא, אני אומר שאני משנה את המיסים, רק זה משתנה, אלה לא משתנים. ולכן כמה שזה ישתנה, גם זה ישתנה. ולכן כשאומרים לי שהממשלה הורידה מיסים, זה משפיע על הגודל האוטונומי, הגודל האוטונומי יעלה על פי הנוסחה הזאת, זה ברור? ואז אני בא ובודק. השינוי ב-AD0 שווה למינוס 0.75 כפול כמה הורידו מיסים? כמה הורידו מיסים? הורידו מיסים, אז אני רושם מינוס. הורידו מיסים, המיסים ירדו ב-2000, ואני מקבל 1,500, נכון? כלומר, כל זה עלה ב-1,500. עכשיו שימו לב, אם הוא עלה, זה 2,000, פה יש 2,000. כל המרחק כאן הוא 2,000. למה הוא 2,000? כי זה 10,000. אוקיי? האם סגרנו את הפער? כמה סגרנו? רק 1,500. אז כמה נשאר? 500. שוב, אני חוזר, אם זה לא ברור, אני חוזר. תסתכלו, כשמורידים מיסים, זה משפיע על הגודל האוטונומי הזה. על פי הנוסחה הזאת. הצבנו בנוסחה וקיבלנו שהורדת המיסים ב-2000, תעלה אותנו פה ב-1,500. לא נסגר הפער, הפער הוא 2,000. איך אני יודע שהפער המקורי היה 2,000? כי אם זה 10,000, אז זה חמישית ממנו. כי זה כפול 5 נותן את זה, נכון? במצב המוצא, זה הפער הדיפלציוני, והוא מקביל לזה. הנקודה הזאת
זה הקו הזה, זה קווים מקבילים. ולכן יש נוסחה שאומרת, פער תוצר, נרשום אותה שוב. פער תוצר שווה פער דיפלציוני כפול K. פער תוצר שווה פער דיפלציוני כפול K. איך נמצא הרצוי והמצוי על הקווים? מה זאת אומרת? כן. לא, לא, אתה, שים לב, אתה תמיד בנקודה אחת. שמה היא? המפגש. ונגיד אם התוצר יש על 60,000, איפה אני אראה את הביקוש? שוב, אתה צריך, יש לך ביקוש. הביקוש הוא או זה, או זה, או זה. ובחיתוך אתה נמצא. אם זה הביקוש, איפה אתה נמצא? פה. מה? אז אתה נמצא כאן. מובן? ואם כאן הביקוש, אתה לפי מה שכאן קובעים, התוצר נקבע על פי עקומת הביקוש AD. ואם עקומת הביקוש עולה, תגיע לכאן. ואם עקומת הביקוש יורדת, זה יהיה התוצר. הכל נקבע על פי הביקושים. מה לעשות? הביקושים שלך הם פה. הם נמוכים. למה אתה לא פה? כי אין ביקושים. אתה רוצה להיות פה. פה זה הרצוי. רצוי להיות בתעסוקה מלאה, נכון? למה שתהיה אבטלה? למה לא לנצל את הפוטנציאל של המשק? אבל מה הבעיה? אין ביקושים. ואז הממשלה באה, שים לב, הממשלה באה ומורידה מיסים. כשהממשלה מורידה מיסים זה עולה. אבל לא ב-2000, הוא עולה ב-1500. ולכן מה נשאר הפער? 500. ושוב, תסתכלו, זה פער דיפלציוני, זה פער התוצר, זה יש לכם. אתם רואים שזה 10,000. את זה, זה לא בעיה למצוא. אני ארשום שוב את הנוסחה. מכיוון שדלטה Y באופן כללי שווה לדלטה AD0 כפול K, אז ניתן גם להגיד שפער התוצר שווה לפער דיפלציוני כפול K. היה לכם נתון בשאלה, תראה, את הפער התוצר, כי אתה כאן ולא כאן, זה המרחק הזה. אז מה הבעיה אם זה 10,000? זה 5. זה 2,000. אתה במצב של פער דיפלציוני 2,000. עבדת עם הנוסחה הזאת, ולא סגרת לתעסוקה מלאה. סגרת רק 1,500 מתוך 2,000, כלומר נשארת בפער דיפלציוני של 500. אז טענה ב' נכונה. טענה ג'. גם עליה יש נוסחה. אתם רואים? שאלה הזאת היא שאלה טובה, כי את כל הנוסחאות שאתם צריכים, 3 נוסחאות, מופיע בשאלה. ובואו נרשום את הדבר הבא. 3. כאשר הממשלה מגדילה את G, ומממנת זאת באמצעות אגרות חוב, שימו לב לכאן, תראו, הכל זה הנוסחה הזאת בעצם. האם זה משתנה? האם T משתנה? לא. מי היחיד שמשתנה? כמה שהוא משתנה, גם זה ישתנה. אז דלתא AD0, השינוי ב-AD0, שווה לשינוי ב-G0. מובן? אז כאן זה בדיוק מתאים ל-3. ב-3 אומרים לנו, אם הממשלה תעלה את G ב-2000, תעלה את הוצאותיה ב-2000, ותממן זאת על ידי אג"ח, אז המשק יגיע לשיווי משקל בתעסוקה מלאה. האם זה נכון? ודאי שנכון. תעלה את זה. שים לב, חבר, מה עשתה הממשלה? הובילה את המשק לתעסוקה מלאה. מה קרה לגירעון? הגירעון עלה. גירעון עלה. נכון? כי הרי מה עשינו? הגדלנו את G באמצעות גירעון. אג"ח זה מילה נרדפת לגירעון.
לממשלה עכשיו יש חוב, שזה רע. אבל מה יצא טוב? שהתוצר עלה, והמשק הגיע לתעסוקה מלאה. נכון? כן, אבל לא, שוב, תמיד יש לה גירעון, הגירעון קטן בדרך כלל. אם הממשלה במצב של אבטלה, והיא רוצה להגדיל את התוצר מאוד, אז היא צריכה לקחת הרבה גירעון. כי היא הגדילה הרבה ג'י. ואז כאן יש את השאלה, שזו שאלה כבר שלא טכנית. מה דעתך? האם הממשלה במצב כזה שיש מיתון צריכה להגדיל או לא צריכה להגדיל? צריכה להגדיל את ג'י וכתוצאה מכך להקטין את האבטלה במחיר של גירעון או לא צריכה? וכאן כל אחד יענה על פי דעתו האישית. כן, יש שאלה? יש שאלות, חבר'ה? אז ענינו על השאלה הזאת. כמה זמן נשאר לנו? עוד 10 דקות נענה על עוד שאלה, לא? נענה על עוד שאלה. בואו נעשה עוד שאלה. לא, זה כל מה שצריך. הדבר היחיד שצריך זה מה שאמר כאן החבר, חבר'ה. מה שאמר כאן החבר. אנחנו נמצאים לפי עקומת הביקוש. זה לא הרצוי מצוי. אנחנו, יש רק מקום אחד. לפי מה? לפי הביקוש שלנו. הביקוש יעלה, התוצר יעלה, הביקוש ירד, התוצר ירד. בסדר? בואו ניקח עוד דוגמה אחת. נעשה את עמוד 6, שאלה 11. רגע, אני רוצה שאלה קצרה, כדי שלא נתעכב יותר מדי. את השאלה האחרונה? כן, השאלה האחרונה נעשה. השאלה האחרונה מאוד דומה לשאלה שעשינו. אמנם לא הספקנו את הכל, אבל מי שהבין את זה טוב ויחזור על זה, זה לא רע בכלל. זה הבסיס. אחרי זה יש פינות שצריך גם להכיר. אז אני עושה שאלה 8 בעמוד האחרון, אני מוחק את הלוח. כן, שאלה 11, עמוד אחרון. מאוד דומה... זה מאוד דומה לשאלה שעשינו, אבל לא נורא, נבין את זה יותר טוב לדעתי. אז כאן, קודם כל נותנים לנו, כן, זה ייקח לנו 10 דקות, לא יותר. נרוץ על זה. רשמתם את 3 הנוסחאות? בואו נעשה את שאלה האחרונה, שאלה האחרונה. עקומת הביקוש... עקומת הביקוש AD שווה 5,000 ועוד 0.8Y. MPC שווה 0.6. אז כמה MPI? כמה MPI? 0.2. MPC ועוד MPI שווה 0.8. אני שאלה אחרונה אחרונה בקובץ. אני מציג לכם את עקומת AD, זה Y, זה AD. AD זה 5,000 ועוד 0.8Y, זה AD. מובן? ואומרים לנו, דבר ראשון אני מוצא שיווי משקל. אז בשיווי משקל AD שווה Y, ולכן אני יכול לרשום y שווה 5,000 ועוד 0.8y, אני פשוט נציב כאן y, כי AD שווה y, ואני מקבל 25,000. 20, כאן הנקודה הזאת היא 25,000. זה המצוי. אני אומר, אני צריך לפתור את המערכת הזאת. נכון? אני יכול במקום AD מה לרשום Y, ואני פתרתי את זה כבר לבד, את לא... בסדר? זה המצוי אם תרצו בשפה של החבר. ומה הרצוי? הרצוי 30,000. פה. אני רוצה להיות פה. נכון? ולמה אני לא שם? כי אין ביקושים. כי אין ביקושים. אם אתם לא קונים, איך נהיה בתוצר? אז תלכו לקנות, חבר'ה. תקנו הרבה, תהיה צמיחה. בסדר? חבר'ה, מה? תקנו, תהיה צמיחה. זה ייתן פרנסה לאנשים. בסדר, הרצוי זה פה, אבל אנשים לא קונים, אז אנחנו פה, נכון?
איך קוראים לפער הזה? לזה. פער תוצר. איך קוראים לפער הזה? פער דיפלציוני. בוא נרשום. פער תוצר. שווה פער דיפלציוני. כפול K. זה 5,000. פער דיפלציוני. K יצא 5. K יש לו נוסחה. זה 1 חלקי 1 פחות MP. ולכן קיבלנו שכמה הפער הדיפלציוני הוא? פער הדיפלציוני הוא 1,000. נכון? עכשיו שימו לב, מה לעשות? הקווים כאן מקבילים, נכון? אם אני, חבר'ה, אם אני אקח את הקו הזה ויעלה אותו, כשהוא עולה, בעצם זה עולה, נכון? הנקודה, הגודל אוטונומי עולה. אני אעלה אותו ב-1,000, נגיע למצוי, נכון? ואז בואו נראה את המצבים. בדיוק, נגיע ל-30,000, למקסימום שהמשק יכול לייצר. מובן? לא, בדיוק, כי יש נוסחה שאומרת את זה. אני לא מסביר את הנוסחה הזאת, תיקח אותה כרגע כנתון, זה לא עולה ב-1 ל-1. פי חמש. למה? אני לא יכול להסביר, בטח לא עכשיו. בסדר? תבוא אליי סוף השיעור, אני אסביר, אבל הוא שואל למה המכפיל. זה מה שהוא שואל, הוא לא מקבל מכפיל, הוא רוצה להבין למה המכפיל. הוא אומר, אם זה עלה ב-1,000, גם זה צריך להיות ב-1,000. ויש לזה הסבר, לא עכשיו, בוא נתקדם. אני יכול להמשיך? ואז בוא נקרא את הסעיפים, את כל זה אני יכול למחוק. ונרוץ מהר על הסעיפים. סעיף ראשון אומר כך, אם הממשלה תגדיל את הצריכה הציבורית ב-2,500 ותממן זאת על ידי מיסים, אז המשק יגיע לתעסוקה מלאה בשיווי משקל. בוא נבדוק, אני רושם, נוסחה אחת אומרת כך, כאשר G עולה והמימון נעשה באמצעות מיסים, אז הגודל האוטונומי הזה, A0, AD0, עולה על פי הנוסחה הבאה. דלתא AD0 שווה 1 פחות MPC כפול דלתא G. ואם נציב את המספרים, נקבל שיצא. 2,500, נכון? אופס. מה? כמה יצא? בדיוק 1,000. טענה נכונה. מה לא הבנת? הבנת או לא? שוב, אני אומר, זה הנוסחה. כאשר G עולה והמימון נעשה, נכון? אמרת לי שלוש נוסחאות יש? אז כתוב, כאשר G עולה והמימון הוא באמצעות מיסים, הגודל האוטונומי, לזה אני קורא גודל אוטונומי AD0, עולה על פי הנוסחה הזאת. נכון? תציב כאן 1 פחות 0.6 כפול 2,500, תקבל שהגודל האוטונומי עלה ב-1,000. ואם הגודל האוטונומי עולה ב-1,000, התוצר עולה ב-1,000 כפול 5, ב-5,000. הגעת לכאן. סגור, נכון? מעולה. הלאה. ב' בסדר חבר'ה, ב' אם הממשלה תוריד מיסים ב-1,666 ושני שליש ותמכור אג"ח לציבור בסכום זה, בקיצור, כאן מדובר על הורדת מיסים. וזה נוסחה שנייה, בואו נרשום את הנוסחה. 2. כאשר הממשלה מורידה מיסים, עכשיו תראו, כשהיא מורידה מיסים, אז מה קורה לגרעון? עולה. אנחנו הורדנו מיסים ולא שינינו את ההכנסות. משאירים את ההכנסות אותו דבר. הורדנו מיסים. סימן שיצר גרעון. כשאמרו לכם, הורדנו לכם מיסים, תדעו שעולו לכם את הגרעון, נכון? כאשר הממשלה מורידה מיסים, השינוי ב-AD0
זה מינוס MPC כפול השינוי ב-T. השינוי במיסים. נכון, ולכן השינוי ב-AD0 זה מינוס 0.6 כפול מינוס 1666 ושני שליש. כמה זה מינוס כפול מינוס? ומקבלים שהשינוי ב-AD0, כמה יצא? 1000. מי שלא יגל, יצא לו 999.999, לא טוב. לעשות 1000, להגל עד הסוף. בסדר? וגימל. כן, נכון? העלית את הורדת מיסים ב-1666, העלית כאן ב-1000. כשזה עולה ב-1000, שים לב בסוף, כשזה עולה ב-1000, זה לא עולה ב-1000, זה עולה ב-1000 כפול K. אבל לא עולה ב-1000, הוא לא מגיע ל-30,000. לא, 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 אתה לא רואה כאן, 30,000 זה כאן, אתה לא רואה את זה כאן. זה עלה ב-1000, זה עלה ב-1000 כפול 5. למה? תבוא אליי. זה כאן, זה כאן. אתה לא רואה את זה מכאן, אתה צריך לראות את זה בדלתות, הכל כאן בדלתות, בסדר? כמה כאן הגודל האוטונומי? מה פתאום 20? מה פתאום? זה לא קו מקביל. זה לא זה. זה 5,000 כאן. תראה מה כתוב. 5,000. גודל האוטונומי שלך כאן הוא 5,000. כמה כאן יהיה הגודל האוטונומי? 6,000. עכשיו שים לב חבר, תיקח בבית, תעשה AD שווה 6,000 ועוד 0.8Y, תמצא שיווי משקל עכשיו תוך כדי שאני פותר, תראה שייצא 30,000. תראה. איך מוצאים שיווי משקל? משווים כאן ל-Y. תמצא, תחשב, תראה, יוצא 30,000. בטח. כן, הציור שלי זה לא קנה מידה. בסדר? מעולה. הלאה, בוא נמשיך. והאחרון, האחרון, האחרון חביב, אם הממשלה תעלה את ההוצאות ב-1000 ותממן זאת באמצעות מכירת האג"ח, אז זה נוסחה איזה? נוסחה 3. 3, כאשר, זה הכי קל, כאשר הממשלה מגדילה את G ומממנת זאת באמצעות אג"ח, אז השינוי ב-AD0 שווה לשינוי ב-G. נכון? רואים את זה גם מכאן. אם זה משתנה, רק הוא, גם זה ישתנה באותו גודל, נכון? ואז כאן אמרו שהממשלה מגדילה את זה ב-1000. חבר'ה, אתם לא איתי. וקיבלנו 1000 וגם טענה 3 נכונה. עכשיו, אני לא סיימתי איתכם את הקובץ, אתם תשבו עליו בבית, זה הבסיס. לא, זהו, אנחנו כאן צריכים לסיים. ואנחנו בעצם כבר לא ניפגש, כן? כי אני לא מרצה בקורס מבוא למקום. כן. מה, מה? זהו, חבר'ה, נעצור כאן. מי שרוצה, שיבוא אליי עכשיו. המדיה.